אוקיי, מה קורה? דובדב, ארז, אינפקטד משהו? BPM, הרצאה סמי מטורפת ומוזיקלית, ויהיה מגניב לגמרי. בוש. we good? כולם שומעים? היי. באמת שמגיע להם. אז נעים מאוד, אני שחף, ברוכים הבאים ל-BPM, לסדנת אומן של ההרכב האלקטרוני, ולדעתי גם לא האלקטרוני, הכי מוצלח שאי פעם יצא ממדינת ישראל. Give it up, infected משהו. מוצלח. תגידו שלא... מוצלח, מה העניינים? רלוונטי. אנחנו נתחיל את ההרצאה הזאת היום טיפה אחרת, בדרך כלל זו הרצאה שמדברת על VSTs וכל מיני שטויות כאלה, אבל אנחנו נתחיל הפעם בשאלות שאם אתם רוצים לשאול אותנו שאלות, בואו נוריד את זה, כי בדרך כלל זה הולך לשם, כאילו, למלא שאלות שכל אחד רוצה לשאול, אז בואו נתחיל עם מלא שאלות, ואחרי זה נלך לצד טכני. מה הכי מעניין אתכם? כן, מה מעניין? אז בואו, מי שרוצה לשאול שאלה, שישאל. גם אם זה קשור להפקה, לא משנה למה. כל דבר, לא משנה. גם VST, מה שאתם רוצים, הכל, אבל כאילו, מה שהכי מעניין אתכם. בואו נשמע מה יש לכם להגיד לפני שאנחנו נתחיל. יש לי שאלה, כמה שנים אתם, כאילו זה שתי שאלות, הראשונה זה כמה שנים אתם מסתובבים בעולם ומופיעים? במדינות אחרות, שלא ישראל. התחלנו לעשות מוזיקה ב-96, שזה 20 שנה וזה חמור, זה חמור. אבל ההופעה הראשונה מחוץ הופעה ראשונה מחוץ לישראל ב-98. למעשה שנתיים אחרי התחלנו להופיע באירופה, ואז ב-98, גם בסוף 98 כבר נסענו לארצות הברית, כי האלבום שלנו קלאסיקל, משהו השני שיצא, עשה אותנו להקה מאוד גדולה בתחום הסייד-טרנס של אז כאילו, ומאז אנחנו בדרכים. דבר שני, שזה קצת מתגלגל, כשהתחלתם רק להסתובב בעולם, היה לכם מנהל? לא היה שום מנהל, אני וארז היינו כאילו מזמינים את הכרטיסי טיסה, נוסעים לישון בדירות של אנשים, לא היה את כל הסיפור הזה של בוקינג, מנהלים וזה, ואז אחרי איזה 3 או 4 שנים שנמאס לי מכל השטות הזאת, התקשרתי לחבר טוב שלי, אייל פה, ואמרתי לו, אתה תעשה את זה. והנה, הוא פה היום, כאילו. נקסט. האם אתה באמת יושב וחוטט את הכל אחד ומקמפרס? כן. או שאתה עובד על זה עם מודולציות כאילו לפורק, וזה מה שנותן לך את הסאונד. מצב שאתה מגיע לכל כך דיוק. הכל חתוך, אנחנו חותכים כמו מניקים, אחד-אחד, 16 אם צריך, וכן. הסיבה הפשוטה היא שהחיתוכים האוטומטיים, גם של קיובייס, שזו התוכנה שאנחנו עובדים איתה, כאילו אם זה ביט סלייס וכל הדברים האלה, זה לא עושה את זה כמו שצריך. זה לא עושה את זה כמו שצריך, ותאמין לי שאנחנו מנסים, כי אז אנחנו אומרים, בבקשה שהפעם זה יעשה, ואז זה לא עושה את זה. אז חותכים ושפיצים וכן. נחלף, אין מה לעשות. כן, נקסט, יו. מה שונה כל ההפקה של קיובייס לפני 10 שנים? הכל. שאלת מה שונה, הכל. מה השתפר? הכל השתפר, כאילו אתה, לפני 10 שנים עוד היית צריך ציוד חיצוני, דברים כאלה, היום אין בזה שום צורך, אלא אם כן אתה מחפש איזה ריבר ממש טורף ואתה מקליט שירה, אבל אם אתה מתעסק בטרנס והסקינן כמה שפחות שירה, אז אתה לא צריך. כל הציוד פנימי, המחשוב היום 10 שנים קדימה ממה שהיה פעם, ולמעשה אתה לא צריך כלום, חוץ מזוג מוניטורים. חדר טוב, מוניטורים. לא, היית צריך. אנחנו באים מאולפנים גדולים ושנעשו קטנים וקטנים וקטנים יותר לצורך שלנו. והיום הפלאגינים מגיעים לרמות מטורפות. ואם אתה מדבר על סייד-טרנס כאילו, ואם זה שאלת, לא הרבה השתנה ב-20 שנה האחרונות. אנשים אוהבים קיק ובייסליין, והם אהבו את זה גם לפני 10 שנים, כן. אז זה מגניב או לא מגניב, זה כבר עניין של טעם. אבל לא הרבה השתנה. איפה הידע המטורף הזה
אולי הדברים שאנחנו אוהבים לשמוע, אולי להקות שאנחנו אוהבים, כאילו זה גם כן, אולי, כן. אנחנו נורא אוהבים מוזיקה, אתה יודע, לא משנה, זה גם אם זה מוזיקה לסרטים או רדיו, לא משנה מה, אנחנו נורא אוהבים לשמוע מוזיקה. אז משתדלים. שומעים מלא מוזיקה ומושפעים מהרבה אנשים צעירים ודור חדש שעושה מוזיקה. כן, זה היום. כאילו, להתחבר לדור החדש? כן. להתחבר ולהמשיך ללמוד מיציאות שאנחנו לא רגילים אליהם, כאילו, אתה מבין? אנחנו אוהבים ללמוד עדיין כל הזמן, אנחנו עדיין לא יודעים לומדים, כלום. מלא לומדים. שמה למעלה, מי שרוצה, נו. סע. מה הסטאפ שלכם היום? מבחינת מוניטור? סטאפ אולפן או סטאפ הופעה? איזה סטאפ? לא, של אולפן. שאולפן, מבחינת מוניטורים, דיסקות. אנחנו עובדים עם ברפוט. ברפוט הנירפילד שלהם, אבל הגדול יותר, שזה ה-12. מבחינת ציוד, אנחנו משתמשים ציוד חיצוני בריברב חיצוני שהוא מאוד יקר של לקסיקון. 960 של לקסיקון, אבנטייד H8000, כן. SSLים, כרטיסים חיצוניים, שזה למעשה כאילו, אתה יכול לקרוא לזה דסק של SSL, אבל בתוך המחשב, במחשב של PC שלא עובד. כן, ועכשיו עברנו למק לאחרונה, שזה משהו... וגם המק, אין לו copy-paste. כן. לא משנה, בקיצור... יש לנו את הבעיות שלכולם יש, כאילו, אתה יודע, אבל הסטאפ מורכב ממוניטורים טובים. יש לנו מלא ציוד חיצוני שאנחנו לא משתמשים בו, 2 מקלדות שליטה באולפן, נורטליד ומוטיף שיושבים שם להנאה, כי אנחנו מנגנים עליהם לפעמים. יש לנו 2 מסכים ענקים כי אנחנו עיוורים. ניב להקלטות שירה, פריאמפ ישן של הקונסולות הישנות, בלו בוטל, הכי גדול שלהם, 2, כי 1 הרוס להקלטת שירה. גיטרות כל פעם הכי גרועות שיש, כי הניברס לא יודעים לנגן על גיטרה. עכשיו קלטנו איזה גיטרה של איזה $150. כן, כזה, שעושים לה פיץ' כזה. נשמע בן זונה. זה הסטאפ, אוקיי. השאלה שלי זה איפה בעיניכם עובר הקו, ומה אתם מסמפלים לטרקים שלכם, ומה אתם מסמפזים לשמוע. זו שאלה ממש טובה. הבעיה שלנו בתור כאילו יוצרים ב-20 שנה, זה תמיד נשאר אותו דבר, זה קיק. קיק זה הבעיה הכי גדולה. וממזמן אנחנו כבר לא עושים את הקיקים שלנו. אני שומע את רוב סווייר מנייף פארטי, או הוא פתאום מביא קיק מהחלל, ואני אדפק מהקיק הזה. אני אומר לך את האמת. ולהתחיל לבנות אותו מסאונדפורג', מסאוטוטים וכאלה, ולשבת על זה שבועיים, פעם, בכיף הייתי עושה את זה. אין לנו זמן. אז הולכים לסמפל בייסט, כן? גם בסנר. כל השאר... מה קרוב לזה? מה קרוב, מה דומה, עושים רפרנסים וכאלה. כל השאר זה פול אוריג'ינל. כי במלודיות, גיטרות, דברים, אנחנו אוהבים להישאר בעצמנו, אלא אם כן יש איזה גיטריסט בסביבה, טומי או נץ במקרה, כן, אבל כל השאר זה fully composed, והקיק וסנר, אין לי כוח. וגם לא אין. פעם היה לו כוח, הוא היה מתעקש. נגמר. זה לא הפואנטה בינינו של הטרק, כאילו. מה זה משנה אם הקיק הוא... לנו זה משנה, כן? אבל קהל בא לשמוע את המלודיה. ואם המלודיה נתפסה עליו, הוא לא יגיד, בוא'נה, הקיק... לא, אבל אנחנו זה חשוב. לקהל הזה זה יעניין הקיק. הקיק, התדרים של הקיק. אפשר לדבר על זה, כן, ואנחנו רוב האנשים זה לא מעניין. איפה אתם מבינים שאחד הסטרק גמור? דיברנו על זה במשרד למטה, ושחף הוא מהמייצגי חודשיים, יוצרי טרנס ישראלים, יושבים מול המסך וקיק ובייסן 4 חודשים. וזה עצוב. אני פה, ארז אומר לי, בוא נעבוד על הבאס הזה, הוא מעולה! יאללה, נקסט. בוא נזוז, אתה מבין? כי בסופו של דבר, הטרק שתוציא, גם אם הוא לא סוף הדרך, יבוא עוד טרק. אז אם תשב על ההוא 4 חודשים, מנעת מעצמך לעשות 6-7 טרקים שהשביעי היה פיצוץ. אבל עשית 7 טרקים. אז אני ממליץ לכל מי שנתקע להתקדם. ואם אתה לא מצליח להתקדם, כי זה בעיה, גם שחף לא מצליח להתקדם. גם אני לא מצליח להתקדם. אז תביא מישהו אחר עם גרזן שיקדם אותך. כן. אין דבר כזה טרק מושלם, צריך פשוט לנטוש אותו ויאללה. אין טרק מושלם. גם אם מישהו פה חושב שהוא מושלם, אנחנו לגבי heavyweight ציינת אותו, וזה טרק ממש טוב, אבל היינו עושים אותו יותר טוב אם היינו יושבים עליו עוד שבוע, שבועיים, אין זמן. כדאי שיהיה לך את החבר הזה שאומר לך, תתחיל לשחרר, תקדם הלאה. זה מכשיר VST אחד החשובים שיש. חבר שאומר לך, תשחרר. תשחרר. זוז. זה ה-VST הבא בואנה, זה VST רצח. עושים את זה בפוליברס. זה בא איזה אחד אומר, אתה שואל אותו איך הקיק? מעולה! מעולה. VST הבא. על שמך. אין שום חשיבות. אנחנו בדחקות על השמות של הטרקים. מקונברטינג זה התחיל? בקונברטינג הראשון, לא, דנסינג וויד קדאפי היה לו משמעות, כי כשהרצינו את דנסינג וויד קדאפי אמרנו, אם תרקוד עם קדאפי,
זה יהיה עולם מושלם, לא ידענו שזה יגיע למצב של היום, כן? אבל בזמנו לזה היה עוד טיפה משמעות. אבל בקונברטינג הראשון החלטנו להסתלבט על השמות. סמהותה, זה סמוכתה, וכל מיני שמות כאלה שנתנו לאנשים לחפש משמעות באינטרנט שאין לזה שום משמעות. ומאז, כי בסופו של דבר שאתה מייצר כל כך הרבה מוזיקה, מה זה משנה איך קוראים לטרק? בלוס 1-5, דוגמה טובה. אתה יודע כמה שאלות, למה זה 5, למה זה... נו באמת. תעבור הלאה, כאילו, זה הדחקה שלנו, ורוב הטרקים זה כבר יותר דחקות ביני ובין ארז. פחות או יותר. איך אתם ממליצים לאומן פה בארץ, שהוא די קטן מבחינת השם שלו, להיכנס לשם, כי שם זה הקהל יד, קהל יד לא בארץ. איך אתם ממליצים מבחינת שיווק, מבחינת קידום? זה בעיה גדולה מאוד, ובעיה שראיות, בוגרי המכללה הזאת מתקשים בה כרגע שהם ב-LA. שהם להקה מצוינת והכל, אבל בטראפ, בייס וכאלה, אם השמות הגדולים לא מייצגים אותך, אתה בבעיה. אז אני ממליץ כאילו להפנות את זה לבורגור, לסקרילקס, אני לא יודע, אם מישהו מהם יאהב את זה, תראה סלושי, אומן צעיר בתחום הטאטו ענק היום, למה? כי סקרילקס אהב את זה, אתה מבין? אז הנה, להפנות את זה לגדולים, כי אם הגדולים יאהבו את זה, הם יקדמו את זה. שום דרך אחרת לא תקדם את זה. לא תעשה מה שאתה תעבור עם אחד הגדולים בתחום ההוא. אם אני אתמוך בזה, זה לא משנה בכלל. כי אני זה לא שם בבייס או בטראפ. אבל אם בורגור יתמוך בזה, הדרך שלך היא לשמה. תראה את ג'אוז, תראה את כל הדברים האלה, זה בורגור הביא את זה, זה כולם חתומים בבורגור. אתה מבין? ריינמן, מקורלה, כל אלה. אז לשם אתה צריך לשאוף. אבל שגם ראיות תקועים שם, למרות שהם עברו... ראיות הם כאילו בין לבין, כי יש להם קטעים שמאוד הצליחו בצ'ארטים, בדאפספ, אבל עדיין, אם מישהו מהגדולים לא ייקח עליהם חסות, הם באותו בעיה. מה המאסטרינג סטאפ שלכם? דומסטיק? דומסטיק? האלבום החדש שהוא פסייטרנס הופנה לדומסטיק, כי זה אלבום שזה פעם ראשונה דרך אגב, אנחנו תמיד היינו עושים מאסטרים בעצמנו, אז זה נכון, אין לנו זמן וכוח לעשות מאסטרינג, כי זה עבודה מייגעת. 3 ילדים. כן? לא, מיקס עושים. אבל זה עובר לדומסטיק, הוא מאוד מתמחה בסייטרנס, והוא יושב על זה שעות, והוא אומר לי, תקשיב לטראבל הזה, ואני אומר לו, מעולה. וכן, והוא עושה עבודה טובה, וזהו, מספיק, מאסטרינג, לא מעניין. כשאתם מתחילים לכתוב קטע, יש לך כבר את כל המלודיות בראש של הכל, או... דרך אגב, זו תשובה של מנק, זה היה עכשיו. מה? מה אתה עושה עם מאסטרינג? תשלח לדומסטיק. נכון. מה זה תשובה הזאת? זו תשובה מצוין, אבל אמיתית. לא על כלום, אבל זה אמיתי, אתה עשית מאסטרינג. עכשיו, לחדש לא? לא עושים מאסטרינג יותר, מאסטרינג זה בעיה. קיצור, יצא מנק. זה בעיה. למה? אני פרגנתי לדומסטיק, אני פרגנתי לו, אז אני לא כל הכבוד. דומסטיק 705@gmail.com. בדיוק. מוץ. לגבי המלודיות, אז לא. בדרך כלל זה מתחיל או ברעיון מסוים, זה יכול להיות בייסליין או ריף גיטרה, או מלודיה. בגלל הפלאגינים שאני וארז מתעסקים בהם בזמן האחרון, שאנחנו עושים פלאגינים כמו I Wish וכמו עוד פלאגין חדש שנדבר עליו עוד מעט, אז אני בא הרבה פעמים ושר את המלודיה בג'יבריש כזה, במיקרופון, ואז זה עובר למין סינטוז של I Wish דברים כאלה, נעשה מלודיה, ומפה עוברים לקיק ובייסליין. לפני הקיק לפני הקיק והבייסליין. לפעמים. אלא אם כן יש קיק ובייסליין ממש טובים, זה קודם להכל. כן. דרך אגב זה מגניב, אני לא שומע אותך, ואני... תקרא שפתיים או משהו. ביחד, אני הייתי בן 21 וארז 16? 16, כן. איזה זקן אתה? וואלה, פאק, אחי. כמובן להצלחה יש מחיר כבד, שאנחנו לא יכולים רק לשער לעצמנו. והאם אחד הדברים שזה עולה לכם זה גם ביצירתיות? כאילו מבחינת אני יודע לעצמי שלפני 20 שנה בקריירה... בדוק עולה ביצירתיות. בדוק. אנחנו לא יכולים לשבת עכשיו על קטע חודש וזה, כי אתה יודע, יש דדליינים לאלבומים, פתאום זה נעשה, אני רוצה את האלבום הזה גמור עכשיו, כי צריך 3-4 חודשים להגיש אותו לפרס ודברים כאלה, אז אני וארז... כן, אז יש פגיעה ביצירתיות, ואתה חייב באיזשהו שלב להבין את זה גם, אתה מבין? אבל אם אתה לוקח את זה בסבבה כאילו, זה לא כזה נורא, אתה מבין? נניח טרק הוא פיצוץ ב4.5 דקות, אני אתן לך דוגמה. פעם היינו ממשיכים אותו ל8,
5:20 יהיה, תעמיס, ועם הסגנון החדש, כאילו כולם עושים 4 עם דאפסטפ טראפ, 4.5, בום, אתה מבין? עם שני עליות, שני זה שהם חוזרים על אותו דבר, אנחנו אוהבים את זה. פיצוץ, לא צריך 7,000 סיפורים בטרק. כן, אבל יש פגיעה ביצירתיות, יש. מה אתם אומרים לגבי לעבוד עם... יש לכם כלים על המאסטר שאתם עובדים או שהמאסטר שלכם? לא, נקי. כן. באלבום האחרון תשאל את עידו. אני יכול להגיד לכם משהו נגיע על מאסטרינג אם אתם רוצים, כאילו. אנחנו עושים הפרדה של התדרים הנמוכים. כשיש קיק, אין תדרים נמוכים בטרק. וכשהקיק לא מנגן, אז אנחנו פשוט מזזים את ה-cut-off לחזרה לבייס. אנחנו לא עושים סיידשן ווליום. כן, לא envelope shaper ודברים כאלה. אנחנו עושים cut-off על כאילו שבא קיק ובייס ביחד. כאילו הייפס פילטר, כל פעם שיש קיק יש הייפס, ואז ההייפס בתדרים יורד לאפס. אנחנו עשינו את זה בריאקטור טיק-טק כדי שזה יחסוך לנו זמן. כן, זה גם תלוי, אי אפשר לשאול פרמטר קבוע, כי זה תלוי בתו של הקיק ובבאס של הזה. כל טרק. כל טרק אנחנו משתמשים בזה, כן. אולי. כאילו, אנחנו נותנים את זה בחינן בפורום שלנו. אנחנו רוצים להוציא את זה בתור VST, כאילו, זה, אבל התכנת שלנו די מסרב לסיפור הזה, נכון? אני יודע. הוא חושב שזה פשוט מדי. כן, אנחנו פשוט עושים... יש לנו כבר כמה. זה עכשיו יצא... לא. סינט. סינט. סינט אנחנו עובדים על משהו, אבל זה ייקח עוד הרבה זמן. הרבה זמן, כי פיתוח של סינט זה כבר סיפור. אנחנו גם רוצים לעשות משהו שלא קיים, ומשהו חדש, וזה... קח דוגמה כמו סרום, זה... דודה עבד על זה 4 שנים, זה מטורף, עבודה מטורף. הוא עשה דבר מושלם, חבל הזמן. אז כן, סינט ייקח זמן. אז למתי לחכות? הרבה זמן. עם הקצב עבודה. אבל עם הכלים שלנו הקיימים אנחנו גם משתמשים בתור סינטי. עם ה-Wish ועם הפלאגין החדש, בשניהם אנחנו משתמשים בתור סינטי. מה זה? לא, ווייב זה יותר לשיפור סאונד, דברים כאלה, הפושר. אבל אני מדבר על פלאגין חדש שאתם עוד לא, אף אחד לא שמע עליו, אז... כן. בקשר, הדבר הכי לא שעשיתם זה הטרנס גיטרות, לדעתי. אוקיי. עכשיו אני, גם עושה טרנס גיטרות, וההשפעה שלי זה אתם. שעה שזה משפיע עליכם, לעשות את הדבר הזה, כי אתם שיצרתם את זה. אנחנו אוהבים גיטרות בלי קשר. אנחנו אוהבים גיטרות, אנחנו לא קוראים לזה טרנס גיטרות, אנחנו פשוט קוראים לזה גיטרה שמתלווה לקיק, שזה סיפור בעייתי, כפי שאתה יודע. כן ולא, באלבום החדש הוא אמנם יותר סייטרנס, יש כמה קטעים גרוב הטאג ועוד כמה קטעים פלמינגו וזה שהם כן עם גיטרות, כן? הבעיה הכי גדולה בגיטרות אצלי ואצל ארז זה אחד שאנחנו לא יודעים לנגן גיטרה, ושתיים אין גיטריסט בסביבה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מקליטים, הוא מנגן את זה, נורא איטי, ואז אנחנו עושים לזה מין צ'ופינג כזה, אתה מבין? שזה יישמע... אנחנו באים מ-heavy metal, כאילו, אתה מבין? אנחנו באים מטול ומפנטרה ומדברים כאלה, אנחנו אוהבים את זה, אבל נגן כמו הגיטריסט של טול, אנחנו לא יודעים. אז מקליטים תו, או לפעמים תפקיד, חותכים את זה. אוקיי. ארבד פרוות. בואו נעמים. כן. כן? כן. דרך אגב, אני לא זוכר על מה הוא מדבר, אבל... אנחנו ניגענו את זה? נראה לי שכן. אוקיי. מעולה. כן, מעולה. זה יוצא יותר טוב, זאת אומרת, אני הקלטתי. אם גיטריסט בסביבה לא יודעים לכתוב את זה במידי, ואז פשוט איכשהו לשלוח לגיטריסט או ש... אנחנו בעניין של זמן רוצים לתקתק, לסיים את הטרק, נקסט. מה שאמרת זה עדיף, אם יש לך גיטריסט טוב בסביבה, כן, אבל בדרך כלל ב-10... אם אין גיטריסט וכאילו אין את הרעיונות, אבל אם... לא, אין לנו זמן לזה. בום, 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 מקליטים גיטרה, בדרך כלל בלי דיסטורשן, ואז שמים על זה או גיטריג או אבנטייד או משהו כזה, שזה יהיה נקי, שיהיה קל יותר לחתוך את זה. אני תמיד שואלים אותנו בדרך כלל, ואני עוד פעם רוצה להגיד את זה פה בהרצאה של אנשים שמבינים מה ההתמחות שלי ושל ארז, זה חיתוכים. אנחנו חותכים כבר 20 שנה. עיפרון במספריים. כל פעם מסיבות שונות, אבל 20 שנה פק ברמות הכי קטנות שיש, ואז אם אתה כזה שם דגש על החיתוכים, אתה יכול למעשה שכל דבר בסוף יישמע נורמלי. זה ייעוץ קטן. שאלה מצוינת, מבנה של טרק. כן, תמשיך, אבל כן. ואז אני מגיע, אני אומר, טוב, מה שיש פה נמאס לי קצת מזה, אני חוזר להתחלה, וזה קורה לי כל טרק. לוקח את הקיק בייסליין, ואז מתחיל לאבד את עצמי לגמרי. אז עוד פעם, קלטתי לאן אתה הולך עם זה. פעם היינו בונים טרק בשיטה של הסייטרן של פעם, זה פרללי, כן? 50 ערוצים שיושבים ביחד.
אבל למעשה אין לזה שום משמעות אם אתה רוצה לבנות סיפור, כי אם הם כולם יושבים ביחד, אז מה בנית פה כאילו, אתה מבין? היום אנחנו עובדים בשיטה אחרת לגמרי, כאילו, אנחנו מתמקדים על נקודות מסוימות בטרק, ואז בונים כמה סיפורים ומנסים לחבר אותם ביחד, ואז makes more sense, אתה מבין? כי אם אתה בונה הכל פרללי, באיזשהו שלב אתה אומר, זה מתאים. לא חייב שתפקיד שהוא לא מתאים למשהו, הוא לא טוב. הוא יכול להיות ברגע אחר בטרק, ואז הוא יישמע בן זונה. אתה מבין? אבל אם אתה תבנה אותו פרללי והוא לא יושב עם האחרים, אתה תגיד, זה מבאס, זה לא נכון. אז ככה אנחנו עובדים היום, זה יכול להשתנות, ותלוי על איזה סוג מוזיקה אתה עובד, כן? אז כן, אז אל תבנה פרללי, פשוט תלך ותשתדל לרוץ על כמה חלקים ולחבר אותם. מצא. שאלה יותר בקטע של הופעות שאתם מופיעים. איך אתם מגינים על האוזניים שלכם? אתם שמים מתאמים? לא שמים מתאמים. יש לנו אינרים כאלה. שמעת אותו ממש רחוק. אינרים כולנו. להגיד לך שהשמיעה לא נפגעה בזמן הזה, היא נפגעה. אין לנו, אני וארז לא שומעים טראבל. לכן אם אתם שומעים מלא טראבל באלבום, זה מישהו הוסיף סתם טראבל, ולא היה צריך אותו. אבל סורי, לא שומעים אותו. גם דומסטיק בטח. גם דומסטיק לא שומעים. לא שומעים טראבל, עזוב. אוקיי, אז בואו נשאיר קצת שאלות לסוף שיהיה לנו, כי עדיין נראה לי ש... טוב, תהיה אחרון. יוצא לי המון פעמים לקום באמצע הלילה, פשוט עולה לי מלודיה מהראש. קרה לכם? מלא פעמים אייפון וויס רקורדר. כן? אז שולחים פשוט את זה. אייפון וויס רקורדר זה לייב, אני בא עם זה לאופן. עכשיו בטח בטלפון יש לו זה יש איזה 200 כאלה. ארז אומר, מגעיל, אוו, אתה מבין? אייפון וויס רקורדר מציל את הדבר שלא היה פעם, כן. שאלה כן ולא. כן ולא. אוקיי. כן ולא זה חצי שאלה, בסדר. שעברתם מעדיין אודיו למוניטור החדש שלכם. עולם אחר. עולם אחר עולם אחר, לגמרי. כן. ועכשיו אנחנו גם עושים את כל האולפן ומשנים את כל הסטאפ של החדר. תודה רבה. כן. אוקיי, מעולה. אז בואו רגע נמשיך, כי אם לא, אנחנו באמת נשאר פה שעות בשאלות. בואו נשמור קצת לסוף, מי שיש לו עדיין לא לדאוג, יהיה לכם זמן בסוף גם. בואו נדבר קצת על הפיתוחים האישיים שלכם, כי אתם כבר כמה שנים מתמקדים בשנים האחרונות בכמה VSTים ופיתוחים שלפי מה שאני הבנתי, הם עושים לכם את החיים יותר קלים בסופו של דבר, כי אף אחד עדיין לא המציא את מה שאתם צריכים. אז בואו נדבר קצת על iWish שיצא לפני שנה. כמו שציינת, קודם כל נתחיל מזה שאני וארז עושים פיתוחים מאוד קלים בריאקטור. ארז היה מכור לריאקטור במשך שנים עם בעיה רפואית. כן, אני בגמילה על זה. הוא בגמילה, אבל פעם אם הייתם תופסים אותו בזמן פנוי, היה עם ריאקטור והיה מסתיר את זה. לא, זה לא... לא, שורק כזה. 16 עד 18 שעות בריאקטור. למעשה לפתח כלים שיעזרו לנו. אם זה גייט, מקודם טיינת גייט, אז גייטים, קיק אנד באס סולבר וכל מיני דברים כאלה. ומפה בא למעשה גם הרעיון הראשוני של iWish. כן. אבל הבעיה של ריאקטור היא מוגבלת בצורה מסוימת, ואז... הבעיה שלי גם שהיא מוגבל בצורה מסוימת, כי אני לא יודע מספיק טוב ריאקטור כדי לעשות את הרמה שאני רוצה שהפלאגין יגיע. אז הכרנו את אסף, שזה השותף שלו, אסף דר, מפוליברס, שהוא תכנת ברמה מטורפת, יש לנו גם את אבירם, שהוא גם גאון מטורף. אז הם חיים בחללית, אנחנו חיים פה, ובין החללית לבינינו יש מלא ויכוחים, ואז אנחנו למעשה יוצרים פלאגין. שזה הולך 2 לניסיון וטעייה. זה הפלאגין הראשון. iWish הפלאגין הראשון היה לו 19-20 גרסאות לפני שבכלל הוצאנו דמו. כן. ובסוף הוא יצא ואנחנו מאוד מבסוטים מהרעיון, ומה שאנחנו מנסים להביא למעשה במה שנקרא פוליברס ואינפקטד משהו, זה פלאגינים שלא קיימים בשוק, כי ללכת ולהוציא ריברב זה יומרני מאוד. כי יושבים 5,000 חברות כרגע בעולם שאני עושות ריברב. ורובם טובים. רובם טובות. פשוט ללכת ולעשות ריברב, כאילו, איפה אני יכול לעבור פה את ה... אז אנחנו משתדלים להביא פקטור שכאילו לא קיים. זה לא תמיד יצליח לנו, כי iWish, אוקיי, סבבה, לא קיים. לא קיים. אבל הפלאגין הבא שלנו, אני לא אגיד שהוא לא קיים בשוק, אבל כן, מה שהוא עושה... לא, הוא גם לא קיים, כן. הוא גם לא קיים. הוא גם לא קיים, אין דבר כזה. משתדלים להביא משהו שהוא לא קיים, לא תמיד זה יהיה כמו iWish, אבל זה הרעיון מאחורי לעשות פלאגינים לאנשים כמוכם שעושים מוזיקה ומחפשים את הסאונד המוזר. אנחנו זה בתחום המוזר, נכון ארז? הזיות. תחום לא הזיות. תמצאו דיליי. לא, יש לנו דיליי פיצור, סליחה, כן תמצאו דיליי. מצטער, שמעתי. אז איך השתמשתם בו באלבום באמת? איך זה בא לידי ביטוי במוזיקה? טוב, iWish, כפי שציינת, איך השתמשנו בו באלבום שלנו, Converting Vegetarian 2 נעשה כולו עם iWish. למה? כי בדקנו 19 גרסאות. כשאתה בודק 19 גרסאות ועושה תוך כדי מוזיקה,
וזה לקח שנתיים, שזה מה שלקח האלבום, אז בכל טרק בקונברטינג 2 תמצאו I wish. גם אם זה לא מורגש תמיד על טריגרים של שירה או דברים כאלה, זה על כל דבר שם. בסים ברקע, גיטרות ברקע, ריברבים ברקע, מלא דברים. הייטים, אינסוף. הסיגנצ'ר שלכם בווקלים היה כבר עבודה שנעשתה הרבה לפני שהיה את I wish. כן. איך באמת מצאתם את עצמכם מעתיקים את זה ל-I wish, איך זה התבטא? כאילו, הרגשתם שזה עשה לכם את החיים יותר קלים, שזה נתן לכם בדיוק מה שחיפשתם? זה חסך, תלוי באיזה טרק ספציפי אתה מדבר, כי פעם אני משתמשים גם במלודיין, דברים מסוימים, שגם, אבל לקח הרבה זמן עבודה. וה-I wish הוא כאילו מיידי, זה כאילו אתה מקליט שירה, ועכשיו בלייב אפילו אתה יכול לעשות כמה דברים. ספציפית, ה-I wish האורגינלי נעשה בסאונדפורג' בחיתוכים של 4 ימים. 4 ימים חיתוכים של השירה, כדי ליצור את הפיץ' המדויק. ואת אותו רעיון למעשה העברנו לאסף, שקיצר את התהליך. הרעיון הראשוני לקח לו 7 דקות? זה 20 דקות כזה. מראה, מה הבעיה? עושה את זה בסקיצה כזה. כן, בום בום, וזה עבד. אבל אחרי זה לעשות מה שהפלאגין הזה עושה, 2 של עבודה. מדהים. כן. רגע, אז חוץ מה-I wish יש עכשיו את הפלאגין החדש שאתם עובדים עליו, המניפולטור. כן. זה קצת מתחת לשטח, אבל מה בגדול אפשר לדעת שהוא עושה? מניפולטור החדש זה טכנולוגיה חדשה של זיהוי פיץ', ולמעשה אתם שומעים באלבומים של אינפקטיה תמיד שנשאר בגבוה, ואנחנו קוראים לזה דובדבינה או כל מיני דברים כאלה, כל פעם זה בפיץ' סטיינברג אחר, או במלודיין, או ברזוננס. זה מכשיר חדש שלוקח את זה ל-level מטורף בזיהוי פיץ', כי בעיה בזיהוי פיץ', מחשב שמזהה פיץ', הוא לוקח, למשל, אם אתה שר אליו, אז הוא לוקח כל שירה ושם אותה בתו, אבל בין לתו ולתו יש נשימות ויש כל מיני ארטיפקט וכאלה, וזה לא נשמע טוב, כאילו, זה נשמע מוזר. והמטרה הסופית של מניפולטר, אנחנו עוד לא שם, זה כאילו, אם אתה תשיר ואתה רוצה שזה יישמע מישהו אחר, אז יהיה לך פריסט שזה פשוט יישמע מישהו אחר. וכל זה בלייב ובלי לייטנסי, ויש גם אפשרות לעשות טיים סטרץ' בלייב. סמיר, כן, אנחנו קוראים לזה. הטכנולוגיה נשמעת מוזר, אבל זה עובד. כן, ועשינו עכשיו 2 טרקים חדשים, שכולם, רוב הטרק אחד שנקרא מניפולטור, שכולו נעשה עם הפלאגין הזה, והוא פשוט הביא לנו מלא רעיונות חדשים. אנחנו מקדמים את עצמנו פה, זה מצחיק, אנחנו כאילו... מה שמגניב בפלאגין הזה, גם הדברים שלא עובדים בו, יוצרים סאונדים מוזרים. חדשים, כן. שזה גם עוד דבר שאתה צריך לקחת בחשבון, כאילו, כי עוד פעם, נניח והוא לא זיהה גיטרה כמו שצריך, אבל הוא הפך את הגיטרה לחללית, אז אתה אוהב את זה, אז אתה שומר את הפריסט. אנחנו יכולים לדבר, אנחנו יכולים לנסות. זה לא בטוח שזה יעבוד גם. זה חללית. לדבר? היי. טוב, בוא נראה מי זה. זה משהו אחד. זה דוגמה פשוטה. אחרי זה אומרים, איך עבדתם על הליד שבוע? לא עשיתי כלום, אתה שר לדור. כן, הטכנולוגיה זה, יש שיגידו שזה ווקורדר, אבל זה ממש לא. זה מלא פיצ'ים שונים על כל תו שהוא יכול לנגן אותם תוך כדי בלייב. השימושים זה בשבילנו ללייב ודברים כאלה, אבל אפשר, אני חושב שמניפולטור יצא, יהיה אפשר לעשות איתו סאונדים מטורפים, ב-level כאילו, דובדבינה בקליל, אבל אני מדבר על הרבה יותר, יש פה טיים סטרצ'ים, שזה לא בדיוק טיים סטרצ'ים. רגע, בוא נשוויץ עם הטיים סטרצ' רגע. בוא נשוויץ איתו, כן. אתה רוצה בלייב להשוויץ? בוא נשוויץ לכם טרק אחד שעשינו שכל הסוף שלו... תשמיע טרק. דוגמה. בקיצור, אז הסוף, כביכול נקרא לזה דריי, הכל עובר למלא ערוצים של סטרצ'ים, לא סטרצ'ים, של הסמיר, זה נקרא סמיר, זה כפתור חדש בפלאגין זה בעצם כל ערוץ נכנס לתוך המניפולטור. אבל מה שמגניב בזה, בניגוד לטיים סטרץ', זה שומר את זה על התו, כי ארז מנגן את זה בטיים סטרץ'. אז יש לך טיים סטרץ' לפי תו, אם אתה רוצה. ולא סתם טיים סטרץ', כאילו, ושאתה צריך לכוון לו פיץ', אלא אתה פשוט מנגן אותו. תשמע, בקיצור. גם הקול הזה ברקע זה גם הוא.
אחד, שרק ידע שזה כן, במקרה הזה זה מה שעשינו. הכל נכנס לפלאג. הכל בתוך הפלאג. הכל. פה הגיטרה כבר מעוותת בתוך הפלאג. על זה אפשר להוסיף אתה יכול, על זה אתה יכול לשים אחר כך I wish, ואז זה לעשות עוד פורמנטים ושטויות, בכלל חלליות. דוגמה פשוטה וזה יעבוד בסוף. תודה. אז רגע, באמת, לא יודע מי מכם כן ראה הדגמה עם I wish, זה באמת אחד הדברים הכי מטורפים שיצא לי לראות בחיים, אבל הקטע הוא שדיברנו על זה גם, שרוב האומנים לא יודעים להשתמש בזה. הדבר הכי מגניב ב-I wish זה שאתם לא יודעים להשתמש בו. ולמה? כי אני וארז יכולים להמשיך להשתמש בו. כי אם כולם יכלו לעשות מה שאנחנו עושים עם I wish, ועוד פעם, זה לא בגלל שאנחנו טובים יותר, זה בגלל שפיתחנו אותו ואנחנו יודעים את הטריקים איתו. יש דברים בתוך I wish מה שביקשנו בהתחלה מיוזרים, לשלוח לנו דוגמאות, זה לראות מה יוזרים מצליחים לעשות עם I wish, כי אנחנו רואים את זה כמאוד פשוט, כן? אבל לא לכולם הוא כזה פשוט הפלאגין, כן? הוא מסובך, ואם זה מסובך, מניפולטור הוא 700 דרגות למעלה ברמת הסיבוך. וזה בעיה מבחינתנו, כי אנחנו רוצים שתגיעו לתוצאה שאנחנו יש לנו בראש, אבל היא בעייתית. אבל כל עוד שיש מין גאפ כזה בין מה שמצליחים ומה זה, אני וארז כאילו ממשיכים להשתמש בו, כי יש פה שימושים שאנחנו פשוט יודעים לעשות איתו שאנשים לא חושבים עליו. מה שמגניב ב-I wish, ואני חייב להגיד, אפשר לשים אותו גם על אפקטים, שלא הרבה אנשים שמים אותו, תמיד לוקחים איזו שירה או... שים אותו, את ה-I wish סתם על ריברב כאילו, ותרטרג את הריברב בצורה ששום מכשיר אחר לא יכול לעשות, כי הוא מרטרג אותו בתו, וזה ייצור לך אפקט שהוא לא קיים, בשום ריברב. ואנשים לאו דווקא לוקחים את זה לשם, כן? או בדיליי, או ב-whatever, כאילו. יש לו אלפי שימושים, וזה מה שמגניב במכשיר הזה. הוא פשוט, והוא גם אין לו שום קרשינג, אין לו באגים, לא היה דיווחים עליו, כן. נראה לי שצריך לתת הדגמה לזה, אני אישית רוצה לראות. ל-I wish? שור. דבר רגע. בלייב? דבר. נפתח את I wish שנייה. ארז, ה-I wish על סטרואיד, זה לא פייר, אתם לא... אם זה יעבוד. בוא נראה. כי גם הווייט שם פתוח, דרך המיקרופון. סתם סינוס של קול שנכנס ואתה... זהו, אם היית מכניס סינוס רגיל, זה לא היה נשמע אותו דבר? זה היה נשמע מוזר אחרת. אבל עדיף לי, כן, אבל עדיין זה היה מוזר, כן? מאוד חשוב ב-I wish לשחק עם הריליס נוט שלו, בנגיעות שלו, כאילו, כי אם אתה רוצה אותו ממש on time, או שאתה רוצה אותו קצת פחות אחרי. כי אם אתה רוצה למשל בשירה, ואתה שר למשל, אם בא מהמקור ואתה מכיר את השיר I wish to give, to take, אז המקור שלו הוא בהתחלה לא מדורג, והטריג מגיע אחרי זה, אז זה אתה מבין? זה עדיף לשירה לרטרג את השירה טיפה אחרי המקור. אבל אם אתה רוצה לנגן איתו, צריך להיות על הוואן. סתם. נכניס אליו מה שאתה רוצה. תופים, מה שאתה רוצה. תהפוך אותו לפד. צרצרים. לא, הסאונד הכי פשוט יכול להיות הכי טוב. פה זה עכשיו היה נורא אגרסיבי, אבל אתה יכול לשים את זה בעדינות, תלוי באיזה סיטואציות. אין סוף. ריברב, נקודה טובה. אנשים נותנים ריברב נפוח, ואז אתה שם עליו I wish, ואחרי זה אתה... רק את הריברב אתה מרטרג, ועוד בתו ומנגן איתו, אז תחשוב, בן אדם שומע מין אפקט של ריברב שמנגן. מה שאנחנו עושים, יש לנו ערוץ תמיד שהוא הדריי, ואז יש לנו כבר וייב של הריברב, שזה רק הריברב, הוא את 100%. ואז על הריברב שהוא וייט, אתה שם מה שאתה רוצה. אתה מבין? אז במקרה שאנחנו עושים I wish דוגמה, ואז אתה מנגן I wish על הריברב מדי פעם, אז זה נותן לי כזה משהו טיפה אחר. פרטים כזה קטנטנים בעבודה, כן. יש למישהו שאלות לגבי הפלאגינים? רגע, את הטרק I wish עשיתם כבר עם הפלאגין? לא, זה עשינו ידנית. עשינו ידנית, וזה לקח הרבה שעות. בסאונדפורג'. אבל משם בא הרעיון. משם הרעיון. חתכנו כמו מייניק. כן, לופים קטנטנים עד שהלופ נשמע בסדר, ואז לעשות לו פיץ', ואז להרכיב את כל המילה, וכל מילה כזאת היא לוקחת מלא זמן, ויש לצערי הרבה מילים בשיר. כמה זמן הטרק הזה לקח? החיתוך שירה 4 ימים. למה יהיה? שם זה לא קורה. אנחנו די... אבל זה מעייף. זה מעייף, זה 4 ימים שלמים. זה משעממת. בתקופה של פעם, 4 ימים שאין כלום מה לעשות. זה 16 שעות באולפן בכיף. כן. היום אנחנו יושבים גם כן הרבה שעות. כן, הרבה, אבל... יכול מספיק.
אם כבר דיברנו על קצת פסייטרנס וכאלה קודם, בתור אנשים שחיים בארצות הברית, איך אתם רואים את ההתפתחות של פסייטרנס בארצות הברית? כי כן רואים שנכנס, יש כל מיני ציצות של פסייטרנס שנכנס לארצות הברית, זה מתחיל עכשיו. מה אתם חושבים? זה לא מתחיל עכשיו, בשנים האחרונות, אתה יודע, די-ג'אים גדולים בסייטרנס מנגנים בארצות הברית. זה התחיל באסטריקס, זה עבר לשחף, ללא ספק, ועוד כמה וכמה אומנים שמנגנים בארצות הברית. יש ברנד שנקרא Dream State, שדוחף סייטרנס בלבד, שזה מגניב. פתאום יש לך גוף כמו אינסומניה גדול שדוחף כזה ברנד בכל ארצות הברית, USC קצת בתמונה ועוד כמה גופים, וזה מגניב. והסיבה שזה קרה זה לא בגלל שהאמריקאים התאהבו בסייטרנס, זה פשוט, יש כל כך הרבה EDM באמריקה, שהגיע הזמן לעזאזל שיהיה סייטרנס, אוקיי? אנחנו רואים בזה כתופעה מבורכת, וטוב שזה ככה, ואני מקווה שזה יגדל בשנים הקרובות, וזה נראה ככה. כן. נראה לי שתכף רגע לדבר על ארצות הברית הזה, כי זה נראה לי משהו שאומנים צעירים, כמו שבאמת ראיות עשו את המעבר הזה, כי הם יודעים ששם הסצנה באמת גודלת, ואני זוכר שפעם דיברנו אני וארז על זה, שאמרת לי, מה הכי גבוה שאתה יכול להגיע בארץ? מה הכי גבוה שאתה יכול להגיע בארצות הברית? עוד פעם אני בא ואומר, והוא התחיל עם השאלה הזאת בהתחלה, וזו שאלה נכונה. לא משנה איזה סוג מוזיקה אתה עושה, אם זה בייס, טראפ, טרנס, האוס וזה, יש לזה שוק בארצות הברית. אבל זה לא אומר שאתה עובר לארצות הברית ואתה נעשה ענק עכשיו. אני חייב להסביר את זה פה לכולם, הסיכוי לזה הוא אפסי, כן? אתה צריך עוד פעם לדחוף למובילי דעה בתחום הזה. אם זה בטרנס, ואני אחשוב שאתה אומן טרנס הכי פיצוץ שהולך להגיע, אז אני אמכור את זה לאנשים שאני מכיר, כמו אייל מאומגה, שזה לייבל גדול, אז הם אומרים, בואנה, דובדב אומר שזה בטרנס, יקשיבו לי. אבל אם אני אגיד את זה על דאבסטפ, אני לא מבין שיט בדאבסטפ. אתה מבין? צריך שגלו לך בקיצור. אבל אם בורגור יגיד את זה, זה סיפור אחר, וככה זה עובד. צריך שמישהו מהתחום שאתם כאילו עושים, לא משנה איזה תחום אלקטרוני זה, יכיר בכם. המעבר לארצות הברית זה לא העניין. העניין הוא שמישהו שהוא מוביל דעה בתחום הספציפי שאתם עובדים בו, ייקח אותו תחת חסותכם, ואז הדרך פתוחה בדרך כלל לאיפה שאתם צריכים להגיע. אז מי לקח אתכם שאתם הגעתם לארצות הברית? אנחנו זה מקרה אחר. אנחנו, ואני אסביר, עכשיו אני רוצה להסביר. אני רוצה להסביר למה המקרה שלנו אחר. כשאני וארץ הגענו לארצות הברית, קודם כל לא היה EDM, סצנה, בכלל. ואני וארז באנו לארצות הברית לא בשביל לעשות את טרנס גדול באמריקה, אלא בכלל לעשות שיתופי פעולה עם רוק כבד ודברים שלא יכולנו לעשות אותם בזמנו, וכמו שעשינו עם ג'ונתן דוויס, עם קורן, עם צ'יינג' אדיקשן, כל מיני דברים שרצינו לעשות, ובשביל זה עברנו לאמריקה לשנה אחת. זה נהפך ל-12 שנה וצנת EDM באמריקה, אז אנחנו לא צפינו את זה, אבל אנחנו עברנו למטרה אחרת, לא בשביל לעשות את פסייטרנס, עברנו בתור להקה גדולה שעובדת בכל סוף שבוע. אז זה לא משהו כאילו היינו צריכים. אנחנו לא דוגמה טובה, כי אנחנו עברנו סתם, זה היה מיקום. אתה יכול לשים אותנו גם לפני 10 שנים באנגליה, או עדיין היינו עובדים כל סוף שבוע. אתה חושב שארצות הברית אבל תרמה להצלחה שלכם? ברור, כי זה היה, במקרה שלנו, אנחנו עברנו לשם, ו-EDM התפוצץ שם, אז אנחנו כבר היינו שם, אז זה מאוד תרם לשם שלנו, כן? אבל זה לא משהו שחזינו אותו, שעברנו לשם. אנשים אומרים, לא ראינו את זה. כן, אבל עשינו איזה 200 טרקינג שכבר, אתה יודע. כן. אחרי, זה לא שעשינו איזה אלבום וזהו. אבל עדיין היה איזה סוג של חוסר ביטחון, שהגעתם, אמרתם כאילו זה ארצות הברית. עברנו לשם. באיזי לגמרי? באיזי לגמרי. הכי איזי לגמרי. הזכרנו דירה ביחד, היינו 2 זוגות בזמנו, ואולפן באותו בית. האלבום הכי גדול שלנו, Vicious Delicious, נעשה שם בבית הזה, בהכי כאילו פנן שיש, אתה מבין? נסיעות לברזיל, חודש פה, שם, זה תקופה אחרת. אבל לא ארצות הברית זה מה שעשה לנו את זה. אולי Vicious Delicious כן, כי היינו מושפעים מרוק כבד, אז אתה שומע ב-Vicious Delicious, אלטילרי, Heavyweight, כל הדברים האלה. גם Becoming Insane עצמו מאוד מושפע מטרנס גיטרות, איך שקראת לזה מקודם. זו תקופה כזו. אבל זה לא אמריקה עשתה את זה, זה כאילו סתם משהו שרצינו לעשות. היום אתם מרגישים שארצות הברית משפיעה לכם על היצירה? כאילו השוק המקומי, כי שם עובדים דברים אחרת מאוד ממה שעובד פה, לפחות ממה שאני ראיתי. כן. ואתה כל הזמן צריך כאילו איפשהו או להביא את הדבר הבא, ואם אתה כבר לא ילד בן 20, רוב הסיכויים ממה שאני מבין שמאוד קשה להביא את הדבר הבא, ואז אתה מוצא את עצמך עוקב אחרי בערך מה שעובר בסצנה. אז להגיד שזה משפיע עלינו היום לא, כי אנחנו באים ועושים אלבום סייטרנס עכשיו, אבל לפני 4 שנים זה מאוד השפיע עלינו. שעשינו את Friends on Mushroom, אתה שומע שם המון דאבסטפ, המון גליצ'ופ, אבל זה לא בגלל הצצנה, זה בגלל דברים שפתאום אנחנו אהבנו. נחשפנו אליהם ואמרנו באו להקה כמו פגבורנרט, שאני מכיר אותם מדנמרק שנים, אני אוהב את פגבורנרט. אני פשוט אוהב את זה, אז אנחנו רוצים לעשות משהו דומה, אתה מבין?
בא אומן כמו אופי או קוהן סאונד מלונדון, אנחנו מתים על זה. אתה מבין? אז ניסינו לעשות משהו דומה, זה לא בגלל הצנה. והנה, עובדתית היום קוהן סאונד זה לא כזה עובד באמריקה, אתה מבין? זה אינטליגנטי מדי. זה too baseline זה התקופה אבל טובה. מעולה, אבל אני וארז יותר פועלים ממה שאנחנו אוהבים לשמוע, ולא דווקא מה שעובד ברחבה, כי מה שעובד ברחבה, כפי שאתה יודע, משתנה ממדינה למדינה. טרק שמפגיז בברזיל, אתה בא לנגן אותו בארצות הברית, כולם מסתכלים, מה זה הקיק והבייסלן הזה? איפה? זה לא מעניין אף אחד. יש עדיין גם איזו הרגשה שבארצות הברית זה חדש להם העניין של הסייטרנס. סייטרנס כן. חדש ומגניב. זה גודל, אתה רואה את זה ואנשים לא מבינים עדיין איך לרקוד את זה. מגניב. פתאום אומרים שאנחנו סוגרים אותנו להופעה היום והפרומוטר שואל, אתם הולכים לנגן סייטרנס? זה מצחיק אותנו. כן, זה קצת הפוך. אתה רציני כאילו, אבל לא משנה. בוא, אני רוצה להיות הכי אמיתי עם זה. הסיפור הזה התחיל בגלל מלחמת ה-RMS. לפני מלחמת ה-RMS, אני וארז לא היינו מתייחסים לזה בכלל. קיק, בזובק, זה שם, הוא שם, גם היום חלליות. 90% אוזן. 99% זה אוזן. זה מה שנשמע לנו טוב. לפעמים מה שאנחנו מצפים שישמע יותר טוב, כי זה אמור להיות פלוס מיליון דיטרינג, או לא יודע מה, או אובר סמפלינג, אז זה לא תמיד נשמע יותר טוב. אז אנחנו עושים מה נשמע לנו טוב, עובד, יאללה. לאוזן שלנו מספיק. אני אתן לך דוגמה, פעם, אתה יודע, DC offset, כן? דברים ושטויות כאלה, מתעלמים מזה לחלוטין פעם. היום, לצערי לא. אתה מגיע ל-RMS כל כך גבוה שאם אתה לא עושה את זה, אתה לא... בדיוק. אז אמרתי לך, הכל, ואתה ידעת את התשובה. שהתחילה מלחמת ה-RMS, התחילו החוקים האלה. קיק ובייס באותו תדר. פינוי של תדרים משם, Brainworks וכל השיטות שלהם. מה שהורס במוזיקה של הטרק. אבל זה הורס את הפן המוזיקלי שזה, אבל אין לנו ברירה. אין לנו ברירה. אנחנו שם, כן. אתה שואל אם אנחנו עושים את זה? כן. לא מתים על זה. בקונברטינג וג'טריאן 2 אין בזה בכלל. לא, אין לו לבל. אין לו לבל, אין לו מאסטרים. וברגע, כן, הוא -6. -6, תעשה מה תגור אותו לווייב, תראה איזה נמוך. תראה איזה יופי. אין שום בעיה. קיק על בייס, אתה אפילו לא צריך envelope shaper, לא חיתוך, קיק על בייס. אתה יודע למה? כי קיק ובייס אמורים להיות ביחד. כשאתה מעלה את ה-RMS, אז אתה בבעיה של דיסטורשן. בסדר? מה זה נכנענו? תלוי איזה מוזיקה אתה עושה ואיזה אלבום. בקונברטינג וג'טריאן 2, אין. עכשיו באלבום החדש, יש. אתה יודע, יש בעיה, אתה צריך להגיע לטרק. גם המגבלות האלה גם גורמות לטרק להישמע כמו שהוא נשמע. אז אנחנו משתדלים ליצור תוך כדי, אתה יודע, שאנחנו שומעים איך זה נשמע, ואז משפרים גם. כן, אז אתה מונע בזה, למשל שאתה עושה את הקיק ואת הבייס באותו תו, על אותו תדר בייס וזה, אז זה מונע הרבה מהצרות, שהקיק הוא ב-F ולמשל, והבייס הוא ב-F, אז זה מונע צרות, זה לא אומר שהטרק יהיה פחות יצירתי, אז אנחנו נמנעים מזה מלכתחילה, אתה מבין, כאילו, אבל יש כמה דברים, במה שציינת, במיוחד בספקטרל אנליזינג ודברים כאלה, אנחנו לא מתים על זה, לא, אבל אין ברירה, אין ברירה. האלבום החדש יהיה ב-3.5 RMS? הכי גבוה שיש. דומסטיק, תשאל אותו לאן הוא מגיע. אנחנו לא רוצים להרוס אבל, אתה יודע, אנחנו עדיין... לא, זה ככה זה פשוט... גבוה, יהיה גבוה בארץ. בוא נעבור על כמה שאלות אחרונות, ממש 2-3 אחרונות, ואז נראה אתכם קצת בפעולה, נראה לי יהיה מגניב, אנשים ישמחו לראות אתכם עושים משהו מאפס. לי יש שאלה אחת, דווקא לפני כולם, שחשבתי עליה מבעוד מועד, ואז זה היחידה שתכננתי מראש. בעוד מועד. איך אתם סובלים אחד את השני 20 שנה? איך אתם לא רוצחים אחד את השני? איך כאילו... איך מחזיקים ניסויים כאלה? כי זה ניסויים לכל דבר, כאילו, מבחינתי. 20 שנה, בזמן שאתה רואה כל הרכב שני מתפרק אחרי כמה שנים. אנחנו לא רבים על שטויות, אנחנו יותר מתווכחים על מה שקשור למוזיקה, מה שקשור לדברים רציניים. רוב האנשים שאתה רואה להקות מתפרקות אחרי זה 4 שנים, כאלה, בדרך כלל זה כסף. 99% זה כסף. כן, 99% זה כסף, ההוא פתאום, אותה בחורה, זה שטויות כאלה, אתה יודע. או בחורה. או בחורה. אז או בחורה כסף. אנחנו נשואים, אנחנו אחרי שני גירושים, בואו נודה בזה גם. ואנחנו שנינו... אנחנו משאירים את המוזיקה. שנינו מהקריות, לא אכפת לנו, אתה יודע, לא כסף, לא שטויות, אנחנו חיים סבבה. נותנים ספייס אחד לשני שלא עושים מוזיקה, שזה חשוב, כאילו. באמת, ולא בגלל הפאנל הזה, גם כל מי שמכיר אותנו, אנחנו לא מתעסקים בשטויות, כאילו. זה כאילו, זה מיותר, אגו וכל השטויות האלה צריך לשים בצד. ואנחנו שותים מלא אלכוהול, אז אלכוהוליסטים פחות רבים. זה חדש, זה חדש. אתה יודע, זה פחות מריבה שאתה רואה עכשיו. אוקיי. כפי שאתה יודע, אתה גם לא רוצה לריב עכשיו, כי... אני לא רוצה לריב עכשיו.
כן. אבל טוב, נראה לי יהיה מגניב אם נראה אם תעשו משהו קצת מאפס, שיראו קצת טריקים שלכם, ואם בא לכם... זה לא מחשב שאנחנו עושים איתו, זה פשוט לא מחשב שאנחנו עושים איתו מוזיקה, זה סתם מחשב של... נראה לי סתם כמה הדגמות בלייב אפילו. כבר תירץ, ראית? הוא אומר, זה לא המחשב זה שלי, הדגמות, אני לא יודע מה לעשות איתו. זה לא המק. תגיד מה אתם רוצים המחשב לראות, שלי. אני יודע, יש לי פה, בוא נראה מה יש לנו פה. כן, בינתיים שאלות עד שהוא מתארגן. למישהו יש עוד שאלה, כן, אתה. יש מלא שאלות, אני מגניב, כן. בעד סייד שלנו לא, עוד פעם תלוי במוזיקה. אם אתה בדאפסטפ גליץ' אתה חייב, זה כאילו זה. האוס, whatever. ונוצר מזה גם סגנון, אז כן, אם אתה בעניין, אז כן, אתה חייב. בסייד טרנס זה לא לעניין. את התנאים של היום, פעם. מבחינת הציוד, והכל. 16 שעות? בטח, 16 שעות זה היה לא... זה לא עניין של הציוד. זה כמו ילדים מתלהבים שמשחקים פלייסטיישן ואתה רוצה לסיים את המסך הזה ותקעו לך בהתלהבות. אני יודע שאתה לא מבין על מה אנחנו מדברים, אבל בוא נסביר לך, שיש לך 3 ילדים, אין מצב שאתה עובד 16 שעות באולפן. תמות. כי אשתך תיבד לך בפנים. זה לא פלאגין, זה ביתה לפנים אמיתית כאילו. ודאות. לא יהיה לך מצב. זה המציאות, אתה יודע, יש לנו חיים וזה, אנחנו לא יכולים. אנחנו היום, השיטת עבודה שלנו היום, שהיא לא בלילות בדרך כלל, זה משרד כזה, 9 עד 3. כן, תשים סוף השבוע. כן, בצד ההוא, אתה כן. לא פשוט. זה ממש ממש לא פשוט. אין לי המלצה בשבילך. צריך פשוט לעשות המון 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 ולאט לאט להבין מה אתה הכי אוהב. ולבוא עם איזו יציאה שלא קשורה. נכון, על כל טרק יש לך 50 שנשמעים אותו דבר. תשאל את אסטריקס. כל טרק שהוא מוציא יש עוד 50 כאלה. אבל הוא קצת שונה. יש לו הרבה אנשים שחקים אותו. הוא טיפת שונה. אם אתה תמצא את הגוון שלך וכל אומן, אתה יודע שיושב פה, וגם שחף שיושב פה, הוא לא סתם יושב פה, כי יש לו משהו, אני לא יכול להגיד מהו, שהוא שונה מאומן אחר, ואז אנשים רוצים לשמוע את זה. וכל אומן בסופו של דבר שמגיע, שיש לו פולואינג, שיש אנשים שרוצים לשמוע אותו, יש בו משהו טיפה שונה. נכון שקופי-קאטים ודברים שנשמעים אותו דבר קיימים, אבל אין להם אורך זמן. אין להם אורך מדף ארוך. בסופו של דבר אתה תהיה חייב להיות שונה. מה אני ממליץ לך לעשות בשביל זה? אני לא יודע. לי יש משהו דווקא, אם אתה באמת... אני חושב שאתה צריך להיכנס לאולפן נקי לחלוטין. זאת אומרת, זה טוב לקחת השפעות מכל דבר, אבל אני מבחינתי, כשאני נכנס לסטודיו, אני אומר, אני לא רוצה להישמע לא כמו זה, ולא כמו זה, ולא כמו זה. אני מעדיף לקחת קצת מפה, קצת מפה, קצת מפה, להכניס את זה לתוך איזה סל, ובאמת להוציא משהו שהוא נשמע לי אפילו קצת מוזר. כשאני שומע אותו ואני אומר כאילו, וואי, זה כאילו, לי שום דבר לא נשמע כמו אינפקטד. גם אם כאילו עכשיו אני אשמע 40 אומנים שמנסים להישמע כמוהם, עדיין אני אשמע טרק שלהם ואני ידע שזה אינפקטד. וזה בגלל שהם, אתה יודע, נכנסים כאילו ועובדים על כל סאונד בנפרד, ונותנים את הטאץ' שלהם בכל דבר. וזה משהו שכל אומן שרוצה לקרוא לעצמו אומן ושיהיה לו צבע משלו, חייב לעשות, בעיניי. עבודה קשה. מאוד, זה לא נגמר. שאל. אני? כן, אתה. אוקיי, שמעתי רמקס מטורף לימקס. יהיה בהופעה מחר, נכון? איפה? אומן שנקרא מודוליישן? ישראלי. ישראלי, גר ב-LA. כן, אורי, עשה עבודה מצוינת בימקס אין ספייס, קיבל את הפיילים, הוא גר ב-LA, דרך איזה מישהי שמכירה אותנו, וכן, עשה עבודה מצוינת, ואנחנו מנגנים את זה בסקשן שנקרא 130 BPM. כן, פיצוץ, אחלה אומן. אחלה. יואו. בשאר הדברים, אתם עובדים על כל הערוצים שלכם בנפרד, כל סאונד בנפרד, הכל נפרד. זאת אומרת, אתם לא מחברים שני סאונדים, כאילו אני רוצה את אותו ריבר. אין סנדים כמעט, נדיר. נדיר שאנחנו שולחים... אני מדבר על ערוץ שהוא ממש כאילו ערוץ שאני שם עליו אודיו, ויש לו כאילו... לא, אבל מה שאמרת, אם יש לך ערוץ של ריבר ברוך, שאתה שולח כמה דברים לריבר ברוך הזה, סתם דוגמה, אנחנו לא עושים את זה. אנחנו כל סאונד בנפרד שולחים, גם עם ריבר בחר. ריבר בחר. כל סאונד. מה? עושים אינסרטים. אלא אם כן זה חיצוני, האוטבורד, אז זה הולך לאבנטיין ולקסיקון, זה סנדים, כן? או וואטאבר. אבל שם מקליטים את זה לאודיו, לא משאירים את זה פתוח. כדי שאחרי זה ייפתח בפרויקט. בוא לא נדבר. משהו שמאוד אני רוצה לציין פה משהו שאף אחד לא שאל עליו, זה לסדר טרקים. כל אחד דיבר פה על 150-300 ערוצים, אבל אז בא מישהו כמו זה, אני רוצה סטמס. דבר נוראי. אתה יודע מה זה לסדר טרק של אינפקטד משהו? זה הדבר הכי מבולגן שיכול להיות. אנחנו מאבדים אותו, אחרי יומיים אנחנו לא מוצאים את הטרק במחשב. לא זכרנו איך קוראים לו. אתה מבין? זה תיק שלוקח מאיתנו הרבה זמן, זה לסדר טרקים. וניסינו להבין מישהו שיסדר לנו את הטרקים. היה לא רע, אבל זה לא... זה היה לא רע הקונספט, אבל זה לא... לא. זה לא עבד. היו הרבה טעויות. המון. ואם רוצים
תעשה. תראה, מה הבעיה, כאילו? חלק מהפיילים אנחנו נותנים, חלק מהפיילים יושבים בלייבל והם מוציאים את זה, ואז הם בוחרים מה טוב, אתה יודע, לפעמים עושים תחרויות רימיקסים כמו שהיו בעבר. וזהו, זה הדרך, כאילו, אתה יודע, לא כל אחד בא, אבל ברוב הטרקים היום אנחנו די איכשהו אפשר להגיע לפיילים הסופיים, מה שנקרא סטמס. במקרה של, איך קוראים להם? ראיות? ראיות. עשינו תחרות רימיקסים. זה התחרות, כן, קיפוד זה היה, נכון? קיפוד, והיו הרבה רימיקסים מולים, אבל הם בעינינו היו הכי טובים. בחרנו אותם, היה מקום ראשון בביטפורט, אחר כך נתנו להם עוד רימיקס עם סאשה גריי, גם כן מקום ראשון בביטפורט, והם פשוט עושים עבודה מצוינת. זה הרבה תלוי בטעם שלנו, אז אני אומר, אם פשוט תעשו הרבה תחרויות רימיקסים, תגישו, זה מאוד חשוב לדעתי, כי ככה אנשים יראו אתכם, כאילו אתם תדעו, אם אתם לא עושים, אף אחד לא עושים לב אליכם, זה מאוד קשה, כי יש אלפים ועשרות אלפים של, אתה יודע, אנשים שמנסים לעשות אותו דבר בעצם. הכי מה? אני חושב שכל השיתופי פעולה שלנו הם מועילים וזה, מכל כך אנחנו לומדים משהו אחר. בעבר זה היה, אתה יודע, עם סיימון פוספורט, משפנגל, וזה שלמדנו ממנו הרבה דברים והרבה טריקים. אבי אלגרנטי בזמנו שלימד אותנו דברים, שהיינו בתחילת הדרך, כל מיני שרשורים לגייטים ודברים כאלה, אבל אתה יודע, אם אתה לוקח את זה לג'ונתן דייביס, מבחינתי זה סולן מטאליסט מטורף, אז כאילו, אני חושב שכל שיתוף פעולה מועיל לנו, כי זה משנה אותנו. אפילו עם יורק, דרך אגב, פעם עבדנו מזמן עם יורק, ופעם שמעתי איזה קטע חדש לו, ואני אומר, מה זה הווליום הגבוה הזה? ואז הוא אומר, אני פשוט שם את זה בדיסטורשן, פשוט אני מרים את הווליום, וזה בדיסטורשן, ואני אומר, וואו, נשמע סבבה. כל שיתוף פעולה מועיל לנו, כי זה מוציא אותנו מהזון שלנו, וזה מוביל אותנו למשהו אחר. כן. אתה. לדעתי צורת מחשבה צריכה להיות שעכשיו אתה שומע, עכשיו מתחיל עם קיק ובייסליין, וזה נגיד הפתיח של הטרק שלך ואתה מבסוט עליו. תחשוב מה אתה רוצה לשמוע אחר כך בטרק. עכשיו אתה שומע טרק של מישהו, ומה אתה מצפה לשמוע אחר כך, ותשים את מה שאתה מצפה לשמוע. תעבוד עליו. בשיטה פרללית, מה שהוא אומר, אם היה לך קיק בייסליין סטר ועוד 20 תפקידים, אז מה שהיית לוקח את אחד התפקידים ושם אותו בתור פתיח, אוקיי? ואז אנחנו לא אוהבים לעבוד ככה. אם יש לך קיק בייסליין וסטר שאתה אומר שזה תהיה הכניסה שלך, אז תחשוב על פתיח שהוא אחר. אל תיקח תפקיד שיושב עם אותם קיק ובייסליין ותיקח אותו לפתיח. בזה אנחנו מתכוונים שאל תעבוד. כאילו, אוקיי, יש גבול... אתה צריך לעבוד פרללית בחלק מהזה, אתה צריך שהאיה תישב עם הסנר, אוקיי, לא על זה אני מדבר. אבל אני לא רוצה שתבנה כאילו, מה זה אני לא רוצה? אנחנו לא עובדים ככה, אנחנו לא בונים בפרללית את כל הטרק. אנחנו כאילו, אחרי שיש לנו איזה רעיון של גרוב ראשוני, אנחנו אומרים, זה הכניסה הראשונה, בום, אנחנו הולכים לפתיח, אתה מבין? והפתיח יהיה משהו אחר. ולאו דווקא שהוא יושב על הקיק והבייסליין, זה לא חייב לשבת על הקיק והבייסליין. כן, בפני עצמו, אבל הוא צריך להיות איכשהו קשור. איכשהו קשור, כן, אתה לא תלך פתאום ותשבור את זה, אלא אם כן זה טרק כזה פסיכדלי, אתה יודע, כמו heavyweight, ותעשה מה שאתה רוצה. אם זה פרי סטייל, אז בכלל אין חוקים. וככל שזה יהיה מסובך יותר, אתם תגידו, וואו, איזה מטורף. זה לא כזה מטורף, זה פשוט סגמנט שלא קשור לסגמנט הזה, ואיכשהו חיברנו ביניהם. לא להגזים. אבל אם זה מטורף, כן, אתה. יש לנו טמפלט של צבעים. טמפלט צבעים. שאלה מצוינת. והפרויקט פעם היה נפתח ב-145. היום כבר לא. בלי BPM. היום הוא נפתח בלי BPM. מה זה 140 נראה לי? שורטקטים. שורטקטים מצוינים, וזה, אבל לא. אנחנו מאלה שאוהבים להתעלל בעצמנו עם כל פעם למצוא קיק אחר. זה כבר טעות. כן. טעות היסטרית. אבל אם אתה אוהב את זה, זה יום-יומיים רק לשבת על הקיק והסנר, גם אם הוא סמפל בייסט, אוקיי? אבל כן, יש לנו טמפלט צבעים, זה חשוב מאוד. כן. אתם אומרים שאתם לא אוהבים את זה, אבל הכל מושלם, הכל יושב מושלם, בכל... לא אוהבים את מה? לא, רגע. אתם אומרים שאתם נגיד לא אוהבים לשבת על קיק, לא אוהבים... לא, רק שנייה. אוהבים מאוד לשבת באולפן. מאוד. מאוד. אבל מחליטים על מה לבזבז יותר זמן ופחות זמן. כן, אבל... יש יום של... רק שנייה, יש יום למשל שהתבאסנו כל היום וישבנו על קיק, ובסוף יצא קיק בן זונה, אז אנחנו כן אוהבים את היום הזה. אתה מבין? כן. אבל בזמן העשייה, כאילו, לא צריך לבזבז את הזמן על עכשיו לעשות את הקיק, כי זה לא ישנה כלום בטרק, מבחינת הטרק עצמו. אבל הכל אצלכם
אוהבים את זה, נו, ברור שאוהבים לשבת באולפן, נקודה. OCD חמור, אחי, OCD חמור. לא, תשמע, אתה אומר לשבת באולפן, אנחנו מעדיפים לשבת באולפן מאשר להיות בכל מקום אחר. זה כן. או בהופעה או באולפן. והחיבורים האלה. תן לנו לשבת שמה, כן, אבל אנחנו בוחרים על מה לבזבז את הזמן. כן. כן, רגע, הוא רצה גם. אוקיי, דבר. על איזה ווליום אתם עובדים, מה שאתם עובדים באולפן? אתם עובדים על חלש, חזק? חלש. חלש. כן. שום אזור עד שבודקים את המיקס גם לפעמים בווליומים אנחנו הגבוהים. מגבירים שנייה, אבל כאילו רוב העבודה זה ווליום נמוך. ווליום דיבור. דבר, בטח. הולכים לצאת לכם רימיקסים מעניינים, ישנים של כל מיני טרקים שלכם שיצאו בעבר, בזמן הקרוב. כן. סולימן יוצא, גרביטי וייבס, בסט מוב, חדש יותר, סימפונטיק, מלא. כן. איך הגעתם במצב מהקריות, אומנים שם בינתיים שואל, ביוטיוב בלי כלום למצב של הופעה ראשונה? תקופה אחרת. תקופה אחרת, לייבלים. תקופה אחרת, סיפור אחר. אנחנו התחלנו עם 5 חברים בקריות, 10 חברים, סיבת יער 20, 100, פתאום מסיבה בתל אביב, לא, קודם בחדרה, באמצע. חס וחלילה, תל אביב. אחרי זה תל אביב, אנחנו זה אחרת. היום זה סיפור אבל אחר לגמרי. אבל לתקופה... אם יש לך להיט שתפס, הרבה יותר קל. אם לא, לא. אבל יותר קל בכל מקרה. כן. מה אתם אומרים על כל המפיקים, על כל איך שהעולם הזה, במודרניזציה של המוזיקה האלקטרונית? אתה לא יכול להילחם בקדמה. זה המצב. אתה יכול כאילו להתבאס או לא, אבל זה המצב. אתה יודע, זה שיש לך היום לופ-פקס, שאתה יכול להקים מהם טרק מוכן לגמרי ולקרוא את השם שלך ולא עשית שם כלום, כן, so what. זה המצב. אתה יכול להילחם בזה? יש את האופציה, ואם זה מזה, אבל אם כדי להיות משהו מיוחד, אתה צריך מעבר לזה. אתה צריך איזו מלודיה שהיא לא קופי-בייסט, אלא שאתה עשית אותה. אתה צריך סמפל שהוא לא בא מסרט ש40 אומנים סימפלו אותו, אלא שאתה עשית אותו ופתאום הוא אומר, מה זה? מה הוא עשה פה? עדיין צריך להיות משהו מיוחד יותר כדי להצליח. אם אתה מחפש בזה עבודה, תחפש בזה עבודה, כאילו, יש בזה מלא אומנים שחפשים בזה עבודה. אבל אי אפשר להילחם במה שקורה. אתה רק צריך להתקדם ולזוז עם הזמן. זה מה יש. כן, שם. אוקיי. גם אם תהיה מתחת להשפעה, אז אתה לא יודע אם אתה שומע את התדרים האלה. כן, אתה יכול להיות הזוי בחלק. זו שאלה קשה. שאלה קשה. זה מעגלי אושר, זו שאלה קשה מאוד. יש מצב. זה לא ספק. אם אתה בא בטענה הזאת, ואני מבין את הטענה, תמיד היו אומרים לנו, איך אתם עושים... לא, קודם כל כן, אבל תמיד היו אומרים לנו, כאילו, אתם עושים מוזיקה. אני חושב, תמיד ההנחת יסוד שלי ושל ארז הייתה, אם אני מצליח להרקיד סבתא שהיא סאחית, אז בטוח שאני יכול להרקיד אותך על איזה מגה בקבוקון. אז אם אתה לוקח את המשוואה הזאת, זה עובד. עכשיו, אתה צודק במה שאתה אומר. אבל אני מעדיף להרקיד את זה שהוא לא מבין בתדרים, כן? זה שיש תדרים שהם קיימים בתודעות שונות ובעזרת מחזקים מסוימים, כן, אנחנו לא... אבל לא ספק, גם בלי שום דבר, אתה כן שומע הבדל דוגמה בין 44 ל-96, כן. אפשר לשמוע את זה. אבל יש תדרים שאתה צודק, שהם לא בספקטרום, כן. בדוק. כן. זה מה שאני אוהב במסיבות טבע של הטרנס, אני רואה איזה כמה נעלמים שם, אתה יודע, והם חוזרים אחרי יומיים. חובק את הרמקול. זה מגניב, זה מגניב. טוב, רגע, בואו נחכה עם השאלות, בואו תשאירו קצת שנייה שאלות לסוף, כי אני עדיין רוצה שתראו אותם קצת בלייב, אז ארז, בוא תראה להם את הפרויקט הנחמד שהבאת. אוקיי, זה טרק שמה שדיברתי עליו, שכולה, רובו עשינו עם סאונדים הזויים. איזה הצלם הזה? אייל. זה דוגמה, זה בס, שזה בעצם הקול של דובדב, דרך מניפולטור, הפלאגין החדש, ופשוט מנגן את התו הזה. זה נשמע כמו מין דיג' באורגן, אבל זה כלום. זה... אני שר את זה, עובר דרך בייסליין, ואז נכנס למניפולטור. כנ"ל זה מין חתול מוזר כזה. זה דובדב גם כן... זה כמו שעמם לי באולפן. זה די חסר זמן. זה גם כן דובדב, כן, גם דובדב, מניפולטור. כל הטרק, והוא נקרא מניפולטור גם. זה כל הטרק? כן.
לדוגמה, אותו דבר דרך ה-Wish. אותו לידר עובר ל-iWish פתאום. עכשיו דובדב דיסטורשן. שירת אייפון בדיסטורשן. מניפולטור. נעבור קדימה. מתי זה שבקרוב? עוד כמה שנים. לא. זה גם כן. אותו דבר. כמובן מלא פלאגינים, כאילו זה בעצם לא מלא פלאגינים, זה רק ה-Wish ומניפולטור פה. רגע, בלי חיתוכים עדיין? זה בלי חיתוכים עדיין. לא רלוונטי. כל הפרט האלה זה... זה ה-Wish. לא, BPM 135? העיוות קול זה אולי נעשה 8. מהמניפולטור. לא העיוות קול. הפרוט זה ה-Wish. כן. כל הטרק זה בעצם דובדוב שם. כל הטרק הוא, 90% מהטרק הוא שר במיקרופון, וגם שיטת העבודה הזאת הייתה נורא מגניבה בעיניי, כי הוא בא לאולפן עם כל מיני זמזומים כאלה, הוא אמר בוא נעשה את המלודיה הזאת, אבל בוא נעשה את זה עכשיו עם, לא יודע, עם מאסיב או משהו כזה. במקור זה בא מטרקים כמו heavyweight, בלוס 1-5, אתה יודע, כל הלידים, זה הכל שירה שלי, שאנחנו... אז מה שמגניב, הוא בא לאולפן עם רעיון זריז, הוא אשכרה שר את זה למיקרופון, מעבירים את זה דרך הפלאגין, ותוך שנייה זה נשמע מספיק טוב ושונה כאילו, וזה וואלה, זורם, נקסט, עוד סאונד, אתה מבין? ואתם מורידים את זה ישר, אתם שומרים את הווייב הסופי. אנחנו, בפרויקט שלנו באולפן יש לנו כמובן את כל השלבים, כי אנחנו גם נעשה על זה אחר כך טוטוריאלים ונסביר איך עשינו וזה, אבל... ואתם עובדים בסוף עם הטרק שהוא... פה מה שאתה מקבל זה stems. 10 סטמס. 10. קיק, סנאפ. אתם עובדים בתוך פרויקט, יש לכם את כל השלבים. 300 ערוצים. יש לי את כל השלבים. כן. אה, אני עושה דיסייבל לערוץ כי אני רוצה לדעת איך עשיתי את זה. אני לא תמיד, אתה יודע, אנשים שואלים אותי, איך עשיתם את הסאונד הזה? מה, אתה נורמלי? מי זוכר איך עשינו את זה? אז שומעים את זה. רגע, לפני שאנחנו ממשיכים עם שאלות, בואו רגע נתמקד בזה. יש לנו עוד, בוא נגיד, רבע שעה לפרויקט, רק שתראה להם קצת... נרד איזה השווצר 2. איזה השווצר 2. השווצר 2. ואז יהיה רבע שעה לשאלות, תאכלו להם את הראש. אולי כמה ערוצים זה בערך? אין בעיה. רק את הסנר אתה רוצה, אוקיי. אתם כמה ערוצים בפרויקט הזה? זה ספציפית? לא נשמע יותר מדי. הרבה ערוצים. הרבה ערוצים. אלה שנשמעים הכי פחות ערוצים זה הכי הרבה ערוצים. זה פשוט, אתה מאחד אותם, אז עכשיו אתה שומע בונה 10 ערוצים, אתה מקבל 10 סטמפ, זה הסנר. אמרנו פעם שאתם שמים את הסנר טיפה לפני הקיק. כן, לא בכל טרק. בדרך כלל ב-130-128 בסטייל של הזה, שאתה דוחה... שהRMS אז שהוא יזוז טיפה. בטח. כל הסגנון שאתה שומע שהקיק וקלאפ, דד מאוס, כל אלה שהוא לא על הוואן בגלל, זה בגלל שהפוש של ה-RMS, אם אתה מרים את הסנר ואת הקיק שהם יושבים ביחד, זה עושה קליק. אבל אתה מרים את זה בתוך איזה לימיטר. בתוך לימיטר זה מועך חרא. משהו. זה מועך את האימא שלו. אז מה שהם עושים, הם מזיזים טיפה את הסנר, אז הם לא ביחד, אין שום בעיה. אז במקם של הפיק של הסנר, של הקיק, לא צריך להיות כלום. בדיוק. בשנייה הזאת. ואז אולי זה תלוי, הזמן הוא לא... הזמן הוא... אתה יודע, אנשים שואלים מה הזמן, זה תלוי באיזה קיק ובאיזה סנר. אתה טיפה. לא, פשוט אתה ממש לשים אותו לא בקצב, טיפה או אחרי או לפני, ולשחק עם זה לפי מה שנשמע. ואז קראו לזה קצב שפל, אין כזה דבר, זה פשוט לא יושב בקצב. כן. זה שטויות, מי שהמציא זה שטויות, אין כזה קצב. נמוך. משתדל נמוך. משתדל נמוך לתת למי שעושה את העבודה. פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה עכשיו. מה זה? כשאנחנו עכשיו שולחים את זה למאסטרינג, שזו פעם ראשונה בהיסטוריה שאנחנו עושים את זה, אז אנחנו שולחים את זה ששום דבר הוא לא בדיסטורשן, שהכל הוא אידיאלי שהוא לא יהיה בדיסטורשן. אני יכול להראות לך את זה פה, כן. אתן לך דוגמה. זה לא קורה בטרק. זה לא קורה בטרק ספציפית הזה, אבל אם הוא יזיז טיפה את הסנר... אז אני שם את הסנר קודם כל ליד הקיק, אני אגדיל כניבר, וזום אין שבוע. זה לא מגדיל, כאילו, אתה נותן לו פוש. כן, עכשיו אתה רואה פה... במקרה הזה, הנה, אתה רואה, הוא לא בול. הם לא בול, הנה. אז זה הסיטואציה. אבל זה הסמפל בייס כנראה של הסנר, זה הסנר. וזה הקיק. והקיק, אתה רואה, הם לא ביחד. אבל זה... לא, הנה, הפיק, אתה רואה את הפיק פה? הפיק פה. וזה הפיק של הקיק. בדיוק. הם לא ביחד. פה זה כבר מתחיל לרדת, אז זה לא כזה משנה. ואותו דבר אתם עושים עם הבאס? לא. בייס זה כבר סיפור אחר. אם אתה מדבר על סגנון עוד פעם של 130 dead mouse וכאלה וזה, אז הם משתמשים ב-envelope shaper, כן? שלמעשה, מה שהם עושים, הם מזיזים למעשה את הבאס מהקיק. אנחנו
משתלטים בבייס סולבר שלנו, אנחנו חותכים אותו בתדר של הקיק. מה שאומר שהקיק שלנו מנגן ויש לו תדר בס, אז אנחנו לוקחים רק את התדר הזה מהבס, אבל עדיין משאירים את הבס על הקיק. כי אם אני רוצה תפקיד שעושה טה, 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 על הקיק. אם תזיז אותו באנבלופ שפה, זה יישמע... אני לא רוצה את זה ככה. אני עדיין רוצה שתשמע את המכה על הקיק, אבל זה בעיה ב-RMS גבוה. אז מה שאנחנו עושים, שאתה יושב על הקיק, אנחנו חותכים ממנו את הבס באותו תדר שהקיק משדר. ואז אתה עדיין תשמע את המכה, אבל היא תחזור, שהקיק ייגמר, זה יחזור. בעתק אנחנו מחזירים את זה. זו שיטה שלנו, קצת מוזרה, אבל מגניבה. איך זה לא יוצר פייזינג? זה לא יושב על אותו תדר, זה עדיין באותו מקום, אבל תבין, איפה שהקיק מנגן, כאילו, אני מוריד את התדר ממנו. פשוט, אתה עושה פשוט אייפס פילטר, זה אייפס פילטר שהקיק מנגן. רק שהוא נותן את אבל ברגע שיורד הבאסיות של הבאס, ברגע שהבאס יורד הוא חוזר. כשאתה רואה שהקיק כבר אין לו באס, אז אתה מחזיר את הבייסליין, את הלואו, חזרה. זה בעצם אייפס אוטומטי. אייפס אוטומטי. אייפס אוטומטי תקרא לזה. אתה יכול לקחת אייפס, לעשות לו אוטומטי. אתה יכול לעשות את זה. זה פשוט ייקח יותר זמן. זה ייקח אחרת, ואצלנו זה מסודר כבר בפלאגין והכל. כן, נכון, אחלה. אז אתה יכול, זה בדיוק. זה מה שזה. כן, כן. אנחנו כאילו נתנו אותו בחינם בפורום שלנו, אפשר להוריד את זה. אפשר להוריד את זה. הבעיה של הפלאגין שלנו, שאתה צריך להכניס לו מידי, אנחנו לא אוהבים את זה כי זה בריאקטור, אבל חוץ מזה זה הכי מדויק. לפעמים, תלוי איזה פלאגין שאתה פותח, לפעמים פלאגינים מסוימים יש להם כזה... כי כל פעם אני רוצה את זה אחרת, אתה מבין? ובפלאגין שלנו אני פשוט בפרמטרים מאוד קלים קובע איזה תדר אני רוצה להוריד ובאיזה מהירות ובכמה ריליז. תוריד את הפלאגין מריאקטור, מאוד פשוט, נעים, ואני חושב שהוא מגניב. כאילו, אתה יכול גם במידי לתת שסריות קצרות ואז לשלוט באורך של החיתוך, כל מיני דברים כאלה. חמוד. בוא נחזור לתוכנה כמה דקות. יאללה, בוא נשמע גיטרה ודובדב. ועכשיו זה. וזה גם כן האקורדים האלה שראינו מקודם. זה. עוד מניפולטור יותר נקי, יותר ווקורדרי כזה. וזה גיטרה דרך זה? זה גיטרה, שזה בחיים לא יודע מה זה. נשמע את הגיטרה. זה שימוש מיוחד בגיטרה, אוקיי? העלייה הזאת זה היה עם האייוויש? לא, עם המניפולטור. עם מניפולטור. זה גם נחמד. זה עושה עם עבודה של בולדר, אבל... אחרת צעד. זה דוגמה טובה. זה אפילו אני לא יודע מה המקור, זה אני? זה לא, זה... מה זה? זה לא הגיטרה, אתה מבין? נשמע גיטרה, כן. יכול להיות שזה גיטרה. אולי.
דאבל קיק ו-200 קרשים. מה שאמרת שהוא הולך לשירותים. איך שהוא הלך, אני אשאר לך 20 קרשים, אחי. זה בדיוק, זה... עוד תופעה מאוד מעניינת בשותף, ארז הולך לעשות קפה, אני שם 50 קרשים ו700 עליות. זה היה נעים עד עכשיו. אני אומר לו, ארז, אולי קפה? הוא אומר, אין, רעיון טוב, הוא הולך לעשות קפה, עובדים על איזה עלייה, איזה 4 שעות, אני חוזר, טוב, עכשיו הערכתי את זה פי 4, בוא עכשיו נמלא את זה במשהו. אני אומר, יופי. שיטת עוד איזה עבודה קשה כזה. כן, קיק בוס. על כיפק, בוא נראה קיק. שים לב לרמת הנקישה של הקיק הזה, שאתה שומע אותה, אבל איך שהכל נחזה, אתה לא שומע את הנקישה הזאת. הכל נוקש אצלכם, כל הזמן, אנחנו אוהבים נקישות, מה אני אעשה? אני אוהב שמשנות. הרבה מהאנשים הולכים לקיקים יותר אטומים, וזה נכון, אבל מה שהם לא מבינים שהקיק נאטם גם ככה עם כל מה שקורה פה. אז כששמעת את כל הטרק, לא שמעת את הקיק הזה, כמה הוא. אוהבים נקישות. אנחנו אוהבים מכות, עתק. אם שים לב לשמות של הקיקסים שלנו, קיק גרזן, קיק זה, אתה יודע, כל מיני כאלה. קיק רומניה. קיק רומניה, קיק רצח, שמות נוראים כאלה. רומניה זה משהו שמות, כן. שמות לא נעימים לקיק, אתה יודע, כי זה לא... היסטור שאנחנו משתמשים בגיטרי גרוב, את האמת. אחלה, עוד פצצה. פעם, זה סטיב דודה, כן? כן, וגם זה לא טוב לכל דבר, אבל זה אחלה דבר, זה פצצה. הוא לקח את זה מאבלטון. לא ציפיתי שתאהבו. למה? זה פיצוץ. למה? סוף הדרך. כל מה שסטיב עושה אנחנו בדרך כלל לא אוהבים. כן. ממש. זה BPM? זה לא שלי. זה לא, אני עשיתי את זה. מה זה? אני מדבר על הבייסליין בטרק? מה אנחנו מדברים? על הבייסליין? על הבייס אין כרגע שום דבר, כאילו זה... לא, אבל מאיזה VST? זה שנייה תן לחשוב. זה סרום יכול להיות או מונארק? זה מונארק. לא נראה לי. נראה לי זה מונארק. לא משנה, אבל אפשר לעשות מכל דבר, כי זה סורטוס ולופס, זה מה שזה, זהו. סורטוס לופס, פשוט. והעניין של לשחק עם האנבלופים, לעשות להם אוטומיישן, לדיקיי לעשות אוטומיישן, לרליס לעשות אוטומיישן. אנחנו משחקים עם הבייסליין בדיוק כמו שהוא אומר. כל דבר לעשות אוטומיישן. לכל תו. שכל הזמן זה יזוז קצת. יש לי שאלה מעולה על אוטומיישן. אתם עושים את זה נגינה לייב או שאתם סרטטים את זה? עושים גם וגם, חצי חצי, עושים גרוע בלייב ואז תקליט. הרוב היום זה ציור. מציירים, אה? כן, ציירים. כן. בפרון. לא הבנתי. המידי לא יציב, כן. אקספורט ומשתדלים שזה יישב כמה שיותר, בגלל זה עושים חתיכות קטנות. אנחנו לא... כן, חתיכות קטנות. כפי שאתה יודע, מידי לא טכנולוגיה, אבל ב-VST זה לא נכון מה שאתה אומר. ב-VST אין את הבעיה. ב-VST הוא יציב ברזל. כשאתה נכנס ממידי חיצוני, בעיה חמורה מאוד, שלא נדבר על סיבים, אתה הולך לדברים ישנים של פעם. אבל כן, אם זה VST זה לא קיים. בעיה, כן, בין אוקטבה לאוקטבה מתחיל להשתנות, אתה יודע, אופטיון וכאלה, בעיה. כן. תלוי בבייס. בבייסליין של הטרנס, דרך אגב, אם אתה באמת מחפש לעשות, אם אתם מחפשים לעשות בסים של טרנס, הרבה פעמים מה שחשוב זה הסורס של הסינט כאילו, והאנבלופ שלו. כי אתם צריכים להגיע לקליקיות הזאת של הטרנס, שהקצר הזה, כאילו טום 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 טום. כן, אתה יכול גם לעשות 4, זה לא משנה. תעשה מה שאתה רוצה, השאלה אם אתה מגיע למשהו... פה זה סאונד אחד. פה זה סאונד אחד, ואני לא זוכר אם עשינו לו עוד ערוץ קליק. לא נשמע קליק. לא זוכר. קליק, זה מה שיש לכם, ערוץ קליק. נגישות. אני ראיתי את הקליק הזה! אתה עם הקליק. אנחנו, אמרתי לך, במקום לשים דברים שיעשו יותר נקישה לבאס על הוואן, אנחנו לוקחים את אותו באס, חותכים אותו ומשתמשים רק בתדר של מיד מסוים, לתת לו רק מכות. ולכן יש ערוץ שנקרא באס קליק, שלמעשה הוא לא באס כבר יותר, הוא חתוך לגמרי, אבל רק התדר של המיד שלו נותן את המכה. במקום להשתמש ב-SPL ודברים כאלה כדי לחזק את הוואן, אבל אז זה פוגע בבאס. אז זה עוד שטות שלנו. זה עושה, כן. שטות, שטות. אם קרה שיצא לכם טק שאתם ממש מרוצים ממנו, קאטם, ושאתם חוזרים אחורה לסיים. אנחנו בדרך כלל נלחמים על התקיעה. אם יש תקיעה, ויש כאלה טרקים של תקיעה, אנחנו נלחמים עליה, זה גם יום... ואנחנו מתפשרים במוזיקה שאנחנו מוציאים, זה לא טרק אנחנו מוציאים, אנחנו אומרים, זה הטרק הכי טוב שאני יצא בהיסטוריה. זה סבבה, חמוד. אני לא יודע כל כך אם יש זמן, יש אפשרות לראות איך אתה גוזר את כל
לידים? אני יכול. אתה זוכר את ה-BPM של הטרק הזה? לידים. אתה יודע, בהקלטת שירה, בדיוק. כשאתה עושה סטאקים, אז אתה מקליט 16 ערוצים, ואז בוחר את הסגמנטים, ומה שמגניב בקיובייס, היא עושה את זה ממש טוב וזה. אז לקחנו את אותו טכנולוגיה לבייסליין, למה לא? אתה מקליט 6 סוגים של בייסליינים, ואז עושה בהם מין חיתוכים ודברים מוזרים, אתה מבין? ואז יוצא מין בייסליין שכביכול הוא לא מאותו סאונד, אבל עוד פעם, לא השתננו בייסליין כינור טוב וזה. אני מדבר על 6 בייסליינים שיושבים על ריינג'ים דומים, ואז מהרעיון של סטאק בשירה, שזה בא משירה, אנחנו למעשה לוקחים פארטים, נניח כמו שהוא חתך את זה עכשיו, 16 או זה, ואז מחליפים בין הפארטים, ובקרוס פיידרים זה עובר חלק. אז אתה מתחיל בהתחלה כמו מפגר. כמו מפגר. זה בא משירה, אתה יודע, בשירה אתה חייב, כי בטק אחד זייפת ואתה רוצה לבחור את איפה, זה בא הרי משירה. אתה מבין? בבאס הוא לא זייף אמנם, אבל אם אתה רוצה לעשות איזה תפקיד מוזר, אז אתה בוחר, אתה מבין? לא תמיד זה יוצא טוב, דרך אגב, אבל לפעמים זה יוצא ממש... לא, גם אצלנו יש פעמים שניסינו, עבדנו מלא, לא יצא טוב. בום, פח. מחכים את זה, אתה מבין? לא להתרגש יותר מדי. וזהו, אבל... במקרה של קיובייס, אז נגיד זה הערוצים, אנחנו פשוט עושים אנדנדינו, בוחרים פה, נגיד, זה הסאונד שאנחנו רוצים לשמוע עכשיו, זה עכשיו... נגיד, ויש לנו בהרבה יותר ערוצים. תרוץ באנדנדינו. ואז אתה שומע את זה, ואז אתה אומר, רגע, הקטע הזה מגניב, אוקיי, בוא נעבוד על זה קצת עכשיו, בוא נעבוד על זה קצת, זה צריך 200 פלאגינים, זה לא צריך, וממשיכים הלאה. כן, נכון. או יותר. או לחילופין שיוצאים דקליקר אחרי זה, כדי לפתור את הבעיות. פרוסס לכל אחד בנפרד, או פרוסס לליד המוכן הגמור? היום לגליד המוכן הגמור, פלוס כל השלבים. דיסאבל הערוץ, מישהו כבר שאל את זה כדי שנזכר איך עשינו את זה. או טוטוריאלים וכאלה. יש לנו 10 דקות, בוא נלך על שאלות. בסוף. אני בא מעולם הוידאו ואנימציה, השאלה שלי למה אין כמעט וידאו קליפים? כי אתה לא עושה מספיק. שאלה מצוינת. יאללה, נו. שאלה מצוינת. אני וארז, זה נקרא התשובה האמיתית שתהיה פה, עצלנות. היה איזו תקופה ש... לא, היה איזו תקופה שאני וארז, במיוחד ארז, החליט שאנחנו מתמחים בעריכת וידאו. והשקענו חודשים בעריכת וידאו שטותית כזה, כי נהנינו מזה, כי זה מבחינתנו בכיף, כי זה נעשה תוכנה. אני מוכרח לציין שהתוכנות היום לעריכת וידאו הן לא פחות מעניינות מתוכנות מוזיקה. כן, ואנחנו נכנסנו לזה קצת יותר מדי. וידאו קופיילוט וכל אלה. כן, כן, ויצאנו מזה, תודה לאל. ואנחנו, כן, אתה תראה יותר קליפים בקרוב, נעביר את זה הלאה. חשבתם פעם לפתוח לייבל? פתחנו פעם לייבל, אבל לעצמנו, כדי לראות איך זה עובד ולהבין את הדברים. המחשבה עלתה בראש ויש עלינו לחצים מאוד גדולים לעשות את זה כל שנה, פשוט אין לנו זמן. עם כל מה שאנחנו עושים, אם אני אפתח לייבל ונניח נחתים פה אומנים, אני לא יודע כמה זמן נוכל להקדיש לסיפור הזה, אוקיי? אז זה למה אנחנו לא עושים את זה. אולי עוד כמה שנים. אולי פחות שהמסלול טורינג שלנו טיפה יירגע וזה, אז אולי נוכל לפתוח לייבל, כי יש נורא אומנים שאנחנו אוהבים וחושבים שיכולים לקדם, ומהידע שלנו גם להעביר את זה הלאה, אבל פשוט היום אין לנו זמן להתעסק עם זה. אז בגלל זה אין לייבל. אנחנו מנסים לעזור למי שאנחנו מכירים. מה שאנחנו יכולים. יש לכם טרקים שאתם מנגנים וקהל מרגיש גבה רציני מאוד? מלא פעמים. קורה. מלא פעמים, תלוי באיזה טריטוריה. אתה חייב להבין שכמו שאמרתי פה מקודם ודיברנו על זה, טרק שממש עובד במדינה אחרת הוא כישלון במדינה. לא שהוא לא עובד, הוא כישלון במדינה אחרת. אז אם אתה יודע את זה, כבר מראש אתה מתעלם ממנו, אבל לפעמים אתה לא יודע את זה. אתה בא בשיא הביטחון ולא, לא עובד. כן. לא שמענו מילה מה שאמרת, אני זוכר את זה. אני שמעתי רק... כן. בשלב של המיקס אתה מתכוון? בציוג אנלוגי? כמעט ולא. לא שמעתי את השאלה. בשלב של המיקס אנחנו עוברים לסאמינג, כאילו. אנחנו עושים את הסאמינג שלנו בפרוססורים של ה-SSL שלנו, שזה קונברטור חיצוני, זה למעשה כמו קונסולה דיגיטלית. אבל אם אתה הולך לאנלוג... שומעים דרך זה, אבל האקספורט שלנו הוא קיובייס. פעם היינו עוברים פריזם סאונד, אתה יודע, זה כבר עניין של קונברטורים ודברים כאלה. היינו עובדים ב-96 קילו הרץ, ואז להעביר את זה ל-44, אבל אז מתחיל מלחמה, איך קינברת את זה ל-44, ואז זה... סתם, זה בזבוז זמן כרגיל, זה דברים לא חשובים בעיניי. כן. היום 44... 32 פלוט. 32 פלוט, זה לא נשמע הכי טוב, אבל... 44 100. 96 נשמע הרבה יותר טוב, אם למי שיש פה ספקות, ב1,000%, אבל אם אתה מוריד את זה, אז העבודה הלכה. כן. מי שרוצה, אתה מאחורה. נו. אחי, מה? איזה פרויקט אתם הכי מתגאים ואוהבים בו?
טרק כאילו, כל פעם זה משתנה. כל פעם זה משתנה, כן. יכול להגיד לך בדרך כלל את החדשים בדרך כלל. בדרך כלל את החדשים, אבל אז פתאום שומעים משהו ישן. כן, כי אתה יודע, אנחנו... בשביל בן אדם אומר, אתה לא אוהב את הטרקים הישנים, אני מנגן אותם 20 שנה בלייב כל שבוע. אם אני שומע עוד פעם Cities of the Future, אני רוצח מישהו, אבל אין ברירה. אם לא ניגנת Becoming Insane מישהו מהקהל... כן, אני כבר לא יכול חלאס, אבל אתה יודע. יש מנגנים, כי יש דרישה גם דברים, אתה יודע, בעניינים וזה, אז אתה משנה. אבל אנחנו בדרך כלל מתלהבים מהדברים החדשים, כי אנחנו שומעים אותם, ואז מבחינתנו... מה שמגניב אצלנו, זה בגלל שאנחנו עושים את שניהם כל כך הרבה, זה שתי דברים שונים. ברור, הלייב יותר בועט, יש לנו הרבה יותר אנרגיה על הבמה, וזה לראות אינפקטד משהו בלייב, אינפקטד בדיג'סט, זה שתי דברים שונים. אבל בדיג'סט אנחנו יכולים לבדוק מלא קטעים שאנחנו לא בודקים עוד בלייב, ולנגן קטעים של אומנים אחרים שאנחנו לא מנגנים בלייב. אז גם את זה אנחנו אוהבים, אתה מבין? ברור, בדיג'סט, כן. מלא. אתה מבין? עוד פעם, אתה באת לשמוע אינפקטד משהו, אז אתה גם רוצה לשמוע את הקטעים, אז אנחנו לא יכולים לנגן קצת. אז הרוב אינפקטד, אבל אנחנו בודקים דברים. אנחנו נהנים היום משני המקרים, כן? ברור שהלייב בועט יותר, וזה המקום שאנחנו מרגישים הכי נוח על הבמה, אבל אנחנו מאוד אוהבים. בדיג'סטים אתה יכול פתאום לשמוע איזו סקיצה של 2 דקות, של משהו שאנחנו מנסים. שלא תשמע אותה בהופעה, אין מצב. על המוזיקה פצצה. באמת. קודם כל, ניקח את אחותי, שהיא עובדת עם ג'ורדי, שהוא מפיק פצצה, חבל על הזמן, הוא מפיק לו עוד הרבה אנשים, בטח הם יודעים, והוא אלוף. אח שלי, רולי אייזן, KYD, שהיה לו הצלחה היסטרית, כאילו, יותר בתחום הנוער וזה, וטלוויזיה, כותב לעיתים מטורפים. לא הכל הטעם מוזיקלי אישי שלי, ולא כל מה שאנחנו עושים בטעם מוזיקלי שלהם, אבל מבחינה הפקתית, מבחינת לעיתים, אני מאוד מאוד אוהב, אני חושב שיש להם כאילו שניהם מאוד מאוד כישרוניים. אנחנו לומדים אחד מהשני, אבל משתדלים להשאיר את הקטע העסקי נפרד, אתה מתכוון? קורה שאתה בא, נגיד, לפרויקט של... בהתחלה כאילו עזרתי מה שיכולתי לעזור, ואם שאלו אותי, פנו אליי, אז ברור שאני אעזור ויענה במה שפנו אליי, אבל הרוב הם הסתדרו לבד, הם עשו הכל לבד, והם גם התעקשו שהם רוצים להצליח בעצמם ולא בזכות או משהו, אז הם עבדו קשה ושניהם הצליחו. יאללה, לא שאלת שאלה, קדימה, כן. אבל אתה כן. יש לכם בטח גם בטרקים שסרקתם משם בצד. אתם חושבים מתישהו לפרסם איזשהו אלבום, כל הטרקים שסרקתם? מלא אומרים לנו, ויש מלא, אתה לא יודע כמה יש כאלה. יש מלא, וכן, יש מצב. יש מצב. אנחנו עושים כל מיני שטויות פעמים באולפן שאנחנו מצטערים עליה, אבל... יכול להיות שעשיתם טרק מדהים מבחינתנו ואתם? כן. יש מצב. יש מצב. יש לכם איזה טיפ אחרון לכולם, למי שאתה יודע, טיפ כזה להתקדמות אישית, להתפתחות כאומן? אני דעתי, אם אתם לא מסיימים טרק בשבוע, תפרשו. זו דעתי. צריך לתקתק, צריך לעשות הרבה מוזיקה כדי שישמעו אתכם, צריך כאילו... והוא חיכה לזה. הוא חיכה לזה. אני ממליץ לכולכם לפרוש היום. לא, כאילו, מה שאני מתכוון זה אם אתם לא לוקחים את הדבר הזה ברצינות ממש, אז זה לא יצליח, כאילו. או שאתם לוקחים את זה ברצינות 100% וממש עובדים קשה, או שתשחררו, שתעשו את זה כזה בשביל הכיף ופה ושם, ולא יקרה מזה כלום בסיכויים. תלוי מה המטרה של עשיית מוזיקה. אם זה תחביב, זה מגניב. אם זה תחביב, אז אתה משחלה, אתה עושה מה שאתה רוצה. אני גם אוהב צילום. אם זה מקצועית, זה מה שהוא מתכוון בשבוע, זה לספק כמה שיותר טרקים. לא להתעכב, זה לא נשמע טוב. כי זה לא יהיה מושלם אף פעם, וזה... אם לכם זה מספיק טוב, יאללה נקסט, והבא יותר טוב ויותר טוב. צריך פשוט לייצר הרבה. זה מאוד חשוב בעיניי. דובדב? לא, הוא חיסל אותך. הוא חיסל אותך. חבר'ה, תודה רבה לפתח את זה. גיטה.